מלחמת העולם השישית קורית ברגע זה ממש, והיא קורית בתודעה שלך, ואתה מפסיד. מספרים לך סיפור, אוקיי, בזמן שעוקצים אותך. כל המלחמה הזאת שאתה חווה עכשיו, זה עוקץ. כן. עוקץ, שאתה מאוד בפחד, ומאוד חרדה, וזה דרך לשלוט עליך, לשלוט לך על התודעה. יש אנשים שניזונים מהדבר הזה, מהדם, ומהפחד, ומהבעלה, ומהמוות, הם פסיכופטים, שהם ניזונים מזה שאתה חסר מודעות. התחלנו. אנחנו מתחילים, חברים. זה קורה. זה קורה שוב. היו לך עוד אנשים שהיו שוב? כן. באמת? מי? יש חלק שכבר סבב שלישי. סבב שלישי? כן. וואו, מה זה? אתה לונה פארק של זה? זה נראה לי הדרך. מי סבב שלישי? זה ליך היה סבב שלישי. הוא מעניין. זה הייתי לוקח אותו גם רביעי. לגמרי. זה קורס, תכלס. זה גם, אתה יודע, זה קורס גם בשביל עצמי. כאילו, גם להקשיב לפודקאסט, אבל תחשוב מה אני עובר פה. נכון, אתה בהקשבה. אני בהקשבה, אני בלמידה, אני פה עובר דברים. אז הוא היה שלישי, מי יודע השלישי? הוא היה ראשון שלישי, אבל יש עוד כמה שכבר באיקון. יש את פייגלין, כולם רוצים אותו כבר עוד פעם, כן? הוא יגיע מדי. כן, זה אנשים מעניינים. כן. לאו דווקא, אולי תמיד אפשר להסכים איתם, אבל זה מעניינים. זה אני טועה שאני, סטנדאפיסט כזה, מגיע פעם בשנייה, מה גורם לאנשים להקשיב שוב להד ולפה? להפך, אני חושב שאתה יודע, דיברנו פעם אחרונה, זה היה לפני המלחמה. נכון. מלא דברים משתנים. לשמוע את דעתם של אנשים. אני רואה את זה שאני פותח פה כמו בעצם ערוץ טלוויזיה. יש לי את התוכנית הזאת. יש את האלה שהם עמוקים והם על מוסר ופילוסופיה. שזה אני. שזה אתה, יש את שעושים צחוקים, שזה פייגלין. שזה יאיר לפיד. יאיר לפיד. באים לבדר. אז וולקאם, אז ברוכים הבאים לאולפן החדש, שישתדרג כל הזמן. כן. איזה כיף זה לשדרג כל הזמן? זה גיליתי, זה באמבטיית קרח. אחד מהדברים שלמדתי זה לא זוכר אם דיברנו על זה גם אז, אבל זה היה כזה ניסוי חברתי גם בשבילי. אמרתי, כל פעם אני אוסיף משהו חדש. כאילו, אתה צריך שכל פעם, כל רעיון, יהיה פה עוד משהו חדש. חד משמעית. שאתה תדע אותו, אפילו שהראו לו חצי פנס, עוד תאורה, עוד חצי תוכנה, עוד אתה יודע, כל דבר שיש לך כאילו, אתה יודע, לעשות, להשתדרג. לגמרי. זה כיף. אתה ממש צודק, אני גם חושב אתה יודע, פה אני מקבל ביקורות שאתה לא מאמין על המהלך שאני עושה פה עם המקום החדש הזה והווילון והכל, ואני... כן, יהיה לזה גם חילוקי דעות. כן, אבל אתה יודע, אני משתדל לא לקרוא תגובות, אני לא יודע מה איתך. כן, בתכלס גם בסופו של דבר זה פודקאסט ששומעים אותו. מלא צופים. אני גם צופה לפעמים, אבל אתה יודע, אבל תמיד שאני צופה, אז אני גם הולך הצידה. אתה יודע, אני כאילו עושה כלים וזה, אני... ברור, לגמרי. אתה יודע... כן, אבל בתור יוצר, אני חושב שלקרוא את כל מה שרושמים עליך, זה כמו... אתה לא אמור לקבל כל כך הרבה פידבק, לא נועדנו לזה... נכון, אבל אנחנו נמצאים בעידן, זה גם נחמד, אנחנו נמצאים בעידן שפידבק, this the shit, אחי. כן? כן, תחשוב על זה רגע. האומנות לא הייתה היום, כמו אומנות שהייתה לפני כמה עשורים שלפני התגובות. והאומנות מתעצבת תחת המקל, אין מה לעשות, זה הדבר החדש. אתה אומר, הפידבק הזה הוא היכולת לשפר. זה העידן החדש של האומנות. כן. אתה לא דווקא לשפר, בלהיות בפינג פונג כזה, שהוא מאוד מאוד מיידי. הדבר היחידי שאני מכיר זה אולי מסטנדאפ. כשאני עושה בדיחה בסטנדאפ, אז אני מרגיש את הפידבק מיידי, ואז אני יכול לנווט ולהבין בפעם הבאה אם הבדיחה עובדת או לא עובדת. אבל שאנשים אני אלך על קופה ראשית, שבקופה ראשית, לא קוראים את כל התגובות, זה מלא תגובות, אבל הם כן קוראים, ואני חושב שהסדרה גם מתעצבת תוך כדי התגובות. עכשיו, זה לא תגיד רע או טוב, זה האבולוציה החדשה של האומנות, בראי העולם של תגובות, של פידבק. אז א', אני אישית מקבל מבולים של מיילים ודברים על כל דבר שאני מעלה. אנשים שולחים לי, תעשה ככה. אבל אני כן חושב שפשוט, אני לא יכול פיזית. תחשוב שפעם אנחנו היינו, המכונה שהיא אתה כיצור אנושי, זה משהו שנועד להיות באינטראקציה עם 150 אנשים במקרה הטוב. כן. ושם יש שתי בנות. שני אנשים במקרה הטוב אצלי. זהו. כמה חברים טובים יש לך? טובים? נראה לי שתכלס 5. כן, זה כאילו, ומהם אתה לוקח את הביקורת, את הזה. עכשיו, מה שיפה באומנות, כי אתה עושה גם אמנות, מעבר לזה, אתה גם מעצב, זה אומנותי, כאילו זה, אתה מקבל, אתה יודע, אתה מתעצב, ואז אתה יכול לבחור גם למי להקשיב. לגמרי. ומה שיפה, זה גם באתגר, ככה גיליתי, שבתגובות, וזה טיק טוק, זה ילדים, זה בונה, הם היו רגעים שהם היו ממש מעולים. התגובות מצחיקות. שילד בן 9 כותב לך איזו תגובה, בונה,
חבל שלא עשיתי את זה בשוט עצמו. כי אני מצא עם זה 8 בבוקר, קשה, אתה יודע, המוח שלי לא כזה חד קומית. זהו. בדוק, פשוט הקטע הוא שכזה, כל אחד היום יכול להגיד, אנשים מדברים, אנשים תמיד היום מדברים, אתה מבין, אומרים דעתם. עכשיו פשוט זה נכתב, וזה לנצח שמה, ואתה קורא את זה. זה גם לנצח שמה, וגם, הם גם לא מתביישים להסתתר מאחורי. פעם זה היה תגובות כזה, כמו בוויינט, אז לא היית יודע מי התגובה, נכון? היום, התגובה לא אכפת לך שיהיה. כאילו הכל נורא בחוץ, אבל הכל, אנחנו נמצאים בעידן כזה, איזה מדהים שאנחנו חווינו את הלפני ואת התוך כדי, מעניין מה יהיה אחרי, כן? מה יהיה אחרי? אבל אנחנו חווים איזשהו הכל בחוץ, כאילו גם הרפש, גם הכללות, הפיד, כאילו הכל, אינסטגרמיות כזאת, הכל. אינסטגרם זה לטוב, כן? כאילו זה הכל, בואו תראו כמה השתחצנות בטוב. כן. לא יודע, זה מטורף, אנחנו עדיין בתוך הדבר הזה. לגמרי, א', אתה, טוב, דיברנו מראש שיש לך הרבה דברים, אתה חושב על לאן אנחנו הולכים ולאן הדברים האלה קורים, אתה יודע, גם טכנולוגית וגם תודעתית בעולם, וזה נראה לי כן מתחבר באופן ישיר. כן, כן. אבל אינסטגרם ספציפית, אני מנסה להבין האם אתה אומר שלדעתך כדאי לנו בתור יוצרים לקרוא יותר את התגובות, או שאנחנו צריכים לעזוב את זה. תראה, בשלב מסוים אתה עוזב, כי יש כמות זה, אתה גם לא יכול להתעזב, אבל אתה צריך כן להבין את הלך הרוח של הדבר. זה קצת, כמו להגיד לקומיקאי, לסטנדאפיסט שהוא עומד על הבמה, מעניין אתכם הקהל צוחק או לא צוחק? פעם הייתי אומר לך, לא. כי אני יודע, אני כותב של הבדיחה, אני יודע מה טוב. מצד שני, הפידבק הוא חשוב. לא משנה כמה שף מעולה אתה וזה, אם אתה מביא למישהו קוויאר פסיר, רוצה חומוס, נשמה. כן. כאילו... אבל מה ילד כמוני, אתה יודע, בסך הכל פתחתי מחשב, התחלתי להקליט דברים, אז אני עכשיו, כמו מול אצטדיון, אתה יודע, 30,000 אבל אתה לא אצטדיון, ולא רואים 30,000, כי לכל פרק יש 40,000, 50,000, וזה אחרי העונה השנייה, השלישית של הפודקאסט, כמה, לא משנה, עשיתם מלא פרקים, ראיתי. כן. והם גדולים, והאנשים הרשמים שכיף לי גם להזין להם. אתה יודע, ילד שמתחיל, אתה יודע, הוא זורק חכה, הוא לא תופס דג, אז הוא מבין, וואלה, מה טוב בחכה? אולי אני צריך את החכה יותר ארוכה, אולי אני צריך את החוט יותר ארוך, אולי אני צריך, אולי במקום בצק, אולי סרדין. לא יודע. אתה יודע, אבל אתה לומד, עד שאתה מוצא, בסופו של דבר, אני לא צריך חכה, אני צריך רשת, אתה יודע. אבל אתה צריך פידבק, והפידבק הוא לדייג, זה דגים. לך, זה המאזינים. ראוי לתת להם, הם מקשיבים לך שעתיים. הם חשוב אני לוקח את מה שאתה אומר, אני כן מפחד מזה אולי, יש לי כן, וזה גם צריך גם... אנשים פשוט רושמים מה שבא להם. סבבה, בגלל זה אתה לומד לסנן. לסנן. אחי, אתה יודע כמה תגובות אני מקבל? מלא. הודעות מלא, אתה יודע, באינסטגרם יש את ההייד, המוסתר. מלא. אתה יודע, אני לא... ל-99% לא עונה, לא תמיד אני נכנס יוצא, כי אני כבר יודע מה, אם זה ברכה וזה, אין פה... לא נכנס לזה. כן. אבל שיש מישהו בא ונותן לי איזשהו ערך, או... סתם מישהי כתבה לי שהופעתי, כאילו, על הופעה שהייתה בהוד השרון. כתבה לי כאילו תגובה לא כיפית. שילמנו, והיה איתה גס ובוטה וכזה. ואמרתי לה שאני עובד אצל מצחיק. זה המעסיק שלי, זה... אצל מי מצחיק עובד? מצחיק מאוד, אוקיי? עכשיו, אתה מצחיק לא מעניין אותו יקר, זול, פוליטי, לא פוליטי, גס, זה... מעניין אותו אם זה מצחיק. השף, אם אתה בא לאכול אצל שף, לא מעניין אותך עכשיו, מלוח, לא מלוח, מונסות עם גלוטון, טעים לך? זה מה שמעניין אותי, לא באת לבריאות, אוקיי? אני לא באתי עכשיו לחנך אותך וזה. עכשיו, ההופעה שלי גם, יש לה כל מיני צירים, יש כל מיני ליירים כאלה למטה. והיא כתבה לי תגובה, ועניתי לה, וישבתי על התגובה הזאת חצי יום. אבל כי ניסחתי לעצמי לפעמים הבאות את התגובה הזאת. מה זאת אומרת? א', מה במה שהיא אמרה צערם, זה בדרך כלל לא קורה? לא, זה קורה. יש לי גם את התשובה, מה שאמרתי לך עכשיו. ואני כשאני כותב בדיחה, אותי כשאני כותב בדיחה, לא מעניין אותי הרייטינג שלה. אני חשוב לי רק דבר אחד, אם היא מצחיקה. פעם הייתי חושב, אם זה מעביר מסר, אם זה נשמע טוב בעיני האוזן של הקהל, אם הקהל לא יעלב מזה, על הזין שלי. אותי נורא מעניין דבר אחד, אם זה מצחיק נקודה. בדיוק. זהו. עכשיו, אם אנחנו לא טעים, לא ציפינו זה, אני יכול להבין את זה. אבל ניסחתי לעצמי דבר ראשון את ראיית העולם, ואז דרכה הבנתי עוד יותר את הצהרת הכוונות שלי. מה זאת אומרת? שהצהרת הכוונות שלי זה להצחיק. כשאני עומד על במה, המטרה שלי זה לא להעביר לך מסר. פעם הייתי מעביר לך מסר, פעם הייתי כמו ביל היקס, ג'ורג' קרליין. יש את זה היום, כי זה נשאר, השאריות האלה נשארו שם. אבל המטרה שלי זה להצחיק. אתה בא דווקא בתקופה של היום, שכל כך... ואז אומרים לי, אתה גס. אני גס? כל המציאות הזאת גסה. כל המציאות הזאת גסה. אתה יודע, בתקופת המלחמה שנכנסתי לחדשות ערוץ 2 וראיתי את כל
כל הדברים שהיו בטלגרם, פתאום בערוץ 2, ואני גס, אני רואה דם פה וזה וזה, ואני גס, כי אני אומר מילים. אני חושב שאני בשנה האחרונה ראיתי יותר דם ודברים באינסטגרם, ממה שראיתי כל החיים לפני זה. עזוב, את בחדשות ערוץ 2. כן. אתה מבין כאילו שזה משהו שהוא מיינסטרימי, ואז אתה אומר, אך כל המציאות הזאת גסה, אז אני חווה חיים גסים, אז אני מתמלל אותם, כאילו, אתה יודע. ברור. אבל ברגע שדרכה למדתי לנסח לעצמי, וזה מעולה, כי כנראה לא הייתי מדויק לעצמי עד הסוף. או לקהל. ואז אחריה, כשבאתי להופעות, כשהייתי אומר את הקטעים, הייתי אומר אותה בביטחון מלא, באמת, מתוך תחושה של על הזין שלי. כן. שאתה עושה את הפודקאסט על הזין שלך. לגמרי. זה מה שאני אומר, ואז אני לא רוצה להתייחס לאנשים שרושמים לי, אתה יודע, מה דעתם. אני מסתכל בפועל... וזה טוב שאומרים לך מה דעתם. כן. אתה מבין? אבל הרבה אנשים הם כמו הבחורה הזאת, אומרים לי, כאילו, אני לא מעריך את זה שאתה מדבר באופן הזה והזה על הנושא. לא, זה לא מעניין, זה לא מעניין. אותך מעניין, יש לך את הצהרת כוונות שלך, ודרכם, אבל אתה עוד יותר לומד להדק עוד, ולנקות עוד, כדי להגיע ממש כוואן ליינר. למה אתה עושה את זה? בשביל לעשות סקס? למה אתה עולה לבמה? בשביל לקבל לייקים? למה אתה... לכל אחת את התחושות שלו. אני הייתי עולה לבמה כדי לקבל תשומת לב. כי הייתי צומי. אהבה מהציבור. ואחר כך רציתי כדי לקבל אהבה מהקהל, כי כולנו מחפשים אהבה ורוצים לייקים. ואחר כך רציתי את זה כי רציתי להעביר מסר. היה לי מסר והבנתי שהבמה היא פלטפורמה להעביר. ואחר כך רציתי את זה כי יש משהו שהקהל צוחק שהוא מענג אותך. ואחר כך רציתי את זה כי אני כל כך נהנה כשקהל נהנה. זה כמו ששף... אני רואה הרבה בין סטנדאפ לשפים. כן, אתה עושה את ההקבלה הזאת הרבה. ממש, כן. זה להזין באוכל קולינרי, מנטלי, את הנפש שלך, ולהצחיק אותה, ולעשות לך מסאז' לשרעפת. ואני אוהב לראות אותך נהנה ומתענג. אתה יודע, אנשים לא יודעים את זה, אבל סטנדאפיזם הם גם מפסידים כסף. היית רואה בן אדם שממלא אולם, עדיין יש מאחורי הקלעים הפסד, הייתי יוצא בהפסד. כן, דווקא בשונה מתחשב להקה. תלוי מי. לא, כן, כי יש דברים שאתה לא יודע מאחורי הקלעים, אתה יודע. כן, כן. והכל כדי שיהיה כיף לך. אתה יודע, אני מגיע להופיע בחינם במרתונים, במועדונים, כדי לבדוק קטעים, ובבדק קטעים אתה צוחק, זה לא שאני גורם לך לבכות, אתה מבין? זה לא, אני... ברור, כן, אני מבין. הפידבק הזה זה משהו שבעיניי מרתק, ויש אותו באמת בעיקר בסטנדאפ, כי שמעתי את זה, ג'ימי קאר אומר האומנות היחידה שהיא דיאלוג מיידי, זה בעצם סטנדאפ, כי הקהל בונה איתך את הבדיחה תוך כדי. נכון, והיום, אבל אתה מעלה לדוגמה, הקופה הראשית עולה ליוטיוב, בתום שידורה היא עולה ליוטיוב, אז הפידבק הוא גם מיידי. נכון, אתה לא יכול לתקן את זה וזה, אבל אתה רואה את זה מיידי, משהו שפעם היית מעלה סדרה, ואז מחכה לביקורת של בן אדם אחד בידיעות אחרונות. כן. או 5 אנשים, בוא נגיד, כל העיתונים. היום אתה רואה את זה, וזה השטח, זה הקהל. כן, אבל אתה בעצם אמרת שמשהו שהיה ממש מעניין, זה שאתה לא מחפש יותר להיות ג'ורג' קרלין עכשיו, לתת מסר בוטה. עכשיו, פעם היית. פעם הייתי, ויכול להיות שעוד חודש זה ישתנה. כן, אבל אולי זה, מעניין אותי מה אתה חושב שהתפקיד, כאילו, שלך אמור להיות. תראה, אני ליצן. בוא נרגע לך אחורה, אני ליצן. אנחנו ליצן. וליצן החצר מה הוא עושה. נכון? אם אתה זוכר, אם אנחנו מסתכלים רגע אחורה בזמן, הליצן אומר המלך הוא עירום. תפקידו הוא להגיד המלך עירום, ולקחת על עצמו על המחיר שיקראו לו יהיה ליצן. יהיה ליצן. בגלל זה מגיע. אבל שימי שכל הליצנים, אני אוהב ליצנים, כי הם לפעמים גם אומרים את האמת, הם באמת אומרים המלך הוא עירום. גם יורם לס, בקורונה, פרופסור יורם לס, שהוא אמר, זה רק שפעת על הקורונה, זאת רק שפעת, וכולם הפכו אותו לליצן. העם בדיעבד הוא... די צדק. הוא צדק כמעט 100%, מה זה כמעט 100%? הבן אדם צדק לחלוטין, כאילו, אוקיי? בוא, אני ראיתי את זה גם אז, אני תמיד שם לי לדגש, בגלל שאני עוסק במקצוע הליצנות, ואני אומר בגרשיים, כי אחר כך אני אגיד מה לי יש מעבר לליצן שהוא הבסיס, מה עוד, אבל תמיד שאני רואה מישהו שהופכים אותו לליצן, לראות האם הוא גורם לבן אדם ההוא שאומר עליו בליצן, האם הוא מעיר איתו משהו. שקוראים על טראמפ ליצן, מעניין, יכול להיות שטראמפ אומר שם איזה משהו שהוא עוקץ אותם, או אמיתי, או חד. ליצנים, הם לא סתם ליצנים, הם לוקחו לעצמם מחיר של עיקרות ליצן, כדי להגיד המלך הוא עירום, לא תמיד, אבל זה הבסיס. אז אתה שואל אותי, אז עכשיו, אז אני להצחיק. זה יגרום לך להצחיק דווקא בתקופה הזאת, שאנשים כאילו רואים את הדיכאון הזה בטלוויזיה, את ערוצי החרדות, לא חדשות, חרדות, אוקיי? אז זה כיף שפתאום יש קופה ראשית. לגמרי. אוקיי? שיש קומדיה,
שהיא קומדיה, והיא לא סתירה כמו ארץ נהדרת, אלא באמת קומדיה, אלא גם מנותקת במלחמה, היא באמת מנותקת, קופה ראשית, זה מה שהיא, אלא אם כן זה פרק ספיישל, היא יוצאת מזה, באמת להפוס אותך נעים, כמו מסאז', כמו בתוך כל החוויה הזאת, יש לפות מסאז', כמו לעשות מניקור בציפורניים. כי אני בא לעשות לך מניקור שתרגיש בפנים יופי. זה לא עוזר לך להישרדות המיניקור הזה, שבחורה לא עושה מיניקור, או צובת השיער בגוונים, לא עוזר לה להישרדות מול פעיל חמאס, שידפוק לה בדלת או זה, אבל זה עוזר לה בפנים. אז אתה שואל אותי עכשיו מענה, המטרה שזה להצחיק אותך, ולעשות לך נעים בגוף, שתרקוד מסאז' לשרעפת. עכשיו, אם במילים שלי אני גם גס, ובתוך כל הצחוק הזאת אני לא עושה לך נעים, כי אני מעביר עוד משהו שהוא בגסות, מעביר עוד לייר, אז זה לא נכון לי. אז אני צריך להבין את זה. מה זאת אומרת? לדוגמה, אם אני אומר משהו שהוא מצחיק והוא בוטה, הוא בוטה מדי, שהצחוק מתנגש לך עם הבוטות, אז כאילו... אם זה מפריע לצחוק להגיע. בדיוק. אבל כן, גם אם לבן אדם עולה עוד מחשבה, אז לא יודע, אז אני משחק על זה. אבל כן יש בך משהו שיש אותו בעוד אנשים בתחום, שזה משהו שאתה מצביע, המלך הוא עירום באופן שמצחיק, וזה כן מעורר לי חשיבה. נכון, אני הסטנדאפ שאין מה לעשות, אני גדלתי על זה, ביל היקס, משהו שהייתי שותה לרוויה, חבל שהוא נפטר בגיל 32, אבל, וג'ורג' קרליין, וכל הסטנדאפ הזה, ולני ברוס, אבל לני ברוס פחות ראיתי. כן, הוא יותר ישן גם. באמת, אבל בילי איקס זה מי שאתה הכי מחזיק ממנו? כן, כן. מה אתה אומר? גם ריצ'רד פריור. וואו, סטנדאפיסט מעולה. אבל זה שם טוב, השחורים, הוא נותן שם... לא, אחי, הבן אדם נולד בבית זונות. כן. הראש שלנו סרסור, הוא נולד בבית זונות, היו זונות מסביבו. אז אתה חושב שהוא יוצא לך סטנדאפ מתוך המקום הזה. גם אם הוא לא מדבר זונות, הוא חווה איזושהי חוויה כזאת של... זה כמו שסטנדאפיסט, נכון, סטנדאפ, תמיד יש מאחור קיר לבנים. למה בעצם? אתה שאלת את עצמך, נכון? סטנדאפ? יש בד אדום, אבל בדרך כלל כל המועדוני סטנדאפ יש קיר לבנים. באימפרוב, בזה. הכל, גם בטלוויזיה, קאמל קומדי קלאב, סטנדאפ פקטורי, כאילו קיר לבנים. זה קצת כמו לעמוד עם הגב לקיר. נכון? זה שם אותך יותר באופן... יכול להיות, אני לא יודע, בתחושה שזה כמו אתה עומד עם הגב לקיר ואתה אומר את כל האמת, אתה אומר את השנייה האחרונה לפני שהורים בך. אתה עומד כמו הוצאה להורג. גם הקהל, כשאתה מופיע, לפחות בקטעים חדשים, בלי שום קשר, זה קצת כמו הוצאה להורג. אתה לא יודע איך הם יגיבו. גם בפעם המיליארד? כן. מה אתה אומר? כן. פעם ראשונה אני יכול להבין, אבל אחרי הרבה זמן... לא, זה יותר מתרכך, אבל כל פעם אתה גם שם משהו חדש. מעניין. כן. מה אתה שם אז היום, המלך הוא עירום? על מה אתה מצביע? בשביל להראות את התחלואה. בסטנדאפ? לאו דווקא בסטנדאפ, דברים שאתה חושב גם בכללי. אתה יודע, אני מחזיק ממך אחד שכן רואה את הדברים האלה באופן שמבדר ומצחיק, אתה מבין? אז בואו רגע נלך עוד שלב במהו סטנדאפיסט בעיניי גם. כן. אם אמרתי הוא ליצן, אז על אותו מקביל, סטנדאפיסט הוא בן אדם שרואה באגים במערכת. ומדבר עליהם. הוא רואה את הבאגים במערכת. שמתם לב ש... כן, אתם מכירים את זה ש... כן. כאילו, למה זה וזה? ואז אתה אומר, נכון, למה זה ככה? כן. כאילו... יש משהו מתבונן, אבל זה גם מתחבר לאנשים שמתים, מתאבדים וכאלה. יש אנשים בתחום הזה שזה, אתה יודע, משהו קצת, המתבונן הזה מהצד. המתבונן מהצד ולדבר על זה, אבל נכון. אבל הוא נותן סוג של ביקורת, הוא נותן מראה. כן. אבל אני אוהב סטנדאפיסטים, הם מתבוננים, הם יותר מתבוננים, הם יותר במדיטציה מאשר, הם באמת מתבוננים, כי הם כל הזמן מחפשים. כל הזמן מסתכלים על מה קורה. אבל אני גם רואה באגים, אני רואה פרדוקסים, כשאני כותב סטנדאפ מתוך פרדוקס. אני לא יכול להגיד לך איזשהו קטע, צריך להגיע להופעה שהוא עוסק בטבעונות בצמחונות. דווקא לטובת הצמחונות, לא נגד זה. אבל כשאני זוכר שהפסיכולוג שהוא ראה את הקטע, הוא אמר לי, אתה יודע שבגלל הקטע הזה הפכתי להיות צמחוני? מה אתה אומר? אמרתי, וואו, מדהים. בנם כאילו... יש לי קטע שסיפרתי אותו, לא יודע, יש אותו ביוטיוב, אתה יודע לשכב, במסך את הבדיחה, שם רק שתבין את ה... מכיר את הבדיחה? לשכב עם כבשה, בדקתי בגוגל, לשכב עם כבשה. אל תשאל אותי למה בדקתי בגוגל לשכב עם כבשה. האמת מה שמצחיק, שכתבתי לשכב עם כבשה, זה השלים אותי אוטומטית, התכוונת לאנוס כבשה. כאילו יותר אנשים בגוגל חיפשו לאנוס כבשה מאשר לשכב, כאילו... כמה בן אדם יכול להיות מתוסכל מינית שהוא צריך שכבשה תגיד לו לא, אוקיי? אוקיי, אבל הבדיחה הולכת ככה. סקס בהסכמה עם כבשה, זה לא... אז הבדיחה הולכת ככה, אוקיי? אני כאילו מותח אותה, אבל הבדיחה הולכת ככה. שבדקתי לשכב עם כבשה, ובישראל יש לך עם לשכב בהמה, עם כבשה, 7 שנים. 7 שנים. דניאל, 7 שנים. מה, בכלא? 7 שנים, כן. 7 שנים מאסר. אם אתה שוכב עם כבשה, אוקיי?
אתה מקבל 7 שנים. אם אתה בא לכבשה מאחורה, מלטף אותה, עושה לה קיצי בטלטלים, דוחף את הזין, סליחה על הבוטות, אבל הנה זה בשביל להעביר את הדבר, אתה מקבל פאקינג 7 שנים. אתה בא לכבשה, אוהב אותה, בשפתיים, דוחף את הזין 7 שנים. 7 שנים. אבל, אם אתה לוקח סכין, דוקר אותה, שוחט אותה, שם אותה על המנגל, זה בסדר גמור. כן. בסדר גמור, רק אל תעשה לפני, 7 שנים. ככה שאם אתה רוצה לשכב בכבשה, דניאל, שתהיה לך סכין. סכין, על כל צרה שלא תהיה, שבמקרה יעבור מישהו יגיד, חבר'ה, נראה לי שהוא, לא, זה בסדר. יש לו סכין. וואי, מטורף, באמת מטורף. נכון, אז מה אני רואה, אז כשאני ראיתי את זה, למה נכנסתי? סתם רשמתי לשכב, ולא יודע למה, סתם חיפשתי, ואז קראתי בוויקיפדיה, משכב, אני חושב שהגעתי לזה דרך משכב בהמה. הגעתי לשכב עם כבשה כדי, אתה יודע, כדי להגזים את זה ולהקצין את זה, אבל זה משכב בהמה 7 שנים. כן. ואז ראיתי את זה מוזר, משכב בהמה 7 שנים, אבל לדקור אותה ולשים אותה על המנגל זה בסדר. זה כאילו עניין של זה שזה פשוט מוסרית פחות בסדר, אבל... אני גם לא יודע, אבל כל אחד רואה את זה, ואז אתה מבין, בונה, אתה גם צוחק, אבל אתה גם אומר, בונה, אשכרה. נכון, משהו פה מוזר. אז אני חושב יש המון דברים כאלה בחברה. בדיוק, ויש כאלה גם במלחמה, ויש כאלה גם בפוליטיקה, ויש כזה גם בקורונה, ויש כזה מלא... גם עכשיו, שכנעתי את האוטו אצלך פה, אחי. אנחנו בישראל 2024, אוטוטו בואכה 2025. נסע מישהו על אופניים עם מסכה על הפנים. כן. קיץ. אני לא מבין, לא קשור קיץ, אבל... אז אני רואה כאילו זה באגים, זה כמו וירוסים כאלה, שאני כאילו רואה, ואני כמו איזה אנטי וירוס. שהדרך שלי לא לתקן, אלא באמת רק להעיר את זה, לשים פרוז'קטור קומי. כי אחרת אם אני אגיד את זה, מישהו, בסדר, כמו שהוא עובר רגיל. כן, זה לא גם שיש לך באמת יכולת לשנות, יש לך את היכולת להעיר. יכולת לשנות, אבל לעשות לך, שצחקת עכשיו, זה עשה לי מה זה טוב. כן. כן, זה עשה לי טוב. מה נעשה כשמצחיק צוחקים? אבל בהקשר שלה דווקא באמת מצחיק עם הקורונה וזה, זה שיש פה בהקשר הזה, נראה לי הכי הרבה פרדוקסים שאפשר לדמיין. מלא, אז כסטנדאפיסט, אם אתה מסתכל על הפרדוקסים, אני כותב עם פרדוקסים, יש מישהו כותב מהגזמה, יש מישהו כותב עם דברים אחרים, אני משתמש כל מיני אלמנטים, גם הגזמה וניגודיות, ולא משנה, האנשה, whatever זה יהיה. כן. אבל אני, מה שאצלי מעיר אותי, זה פרדוקסים, כעס, מתחים וקונפליקטים. אבל פרדוקס, זה מתקשר לשאלה שלך, מה זה המלך צועד עירום, מה אני רואה, אז כאילו... אז כן, אני רק צריך לראות בטלוויזיה כדי לקלוט את זה. זאת אומרת, כשהייתי רואה חדשות, והם היו שם בחדשות, כאילו מתחיל, ואז בחדשות, בקורונה, הם הורידו את המסכה, נכון, היו כאלה עם 2, הם הורידו את המסכה. כאילו הקורונה מתביישת ממצלמות, יש לה פחד במה, כאילו. זה גם, כאילו, זה פרדוקס, זה מוזר. זה מוזר לגמרי, שאם היית הולך למאחורי הקלעים שם, בגרינרום, הם יושבים בלי מסכות. כן. אז כאילו, אז... פוליטיקלי קורקט. כן, אז יש את זה, אבל באותה מידה, עוד משהו שמעצבן אותי, סתם בדיוק, זה קטע חדש שאני כותב, כי אני רוצה להגיד את זה, לא שיראו את זה אנשים, זה בטח עוד יתעבה וכאלה. תמיד שאני איתך, אני גם כותב קטעים תוך כדי, אבל בדיוק היה... מעולה, נהדר. אני חוזר מהופעה בצפון, אז אני נוסע דרך כביש 6, ואז יורד ליוקנעם, ויש כזה שלט שכתוב, חביתה בפיתה 9 שקל. אבל לפני כן כתוב, רעב, העט. ואחר כך אתה רואה עוד שלט, חביתה בפיתה 9 שקל. חביתה בפיתה 9 שקל. אז אתה נוסע, זה מגדיר לך את הרב, ואז אתה מגיע, תמיד זה היית חוזר בלילות. ואז יום אחד היה לי הופעה, מוקדם בבוקר בצפון. מוקדם בבוקר, זה אוספים אותך ב4 בבוקר, וסיימתי את ההופעה ב9 בבוקר. זה היה לבית ספר. וחזרתי והייתי רעב. ואז אני עברתי דרך זה, ראיתי, רעב, העט, חביתה בפיתה 9 שקל, 9 בבוקר. אמרתי, אני אעצור. אתה בא, אתה רוצה כזה, מישהו כזה שיש לו כזה, גזלן כזה, לא יודע, כזה שמכין לך חב. אמרתי לו, אני רוצה את החביתה בפיתה 9 שקל. עושה לי, נגמר לי הפיתות. עכשיו, לא נגמר לו הפיתות, אחי. אמרתי לו, אז מה יש? אמר לי, בבגט, כמה עולה בבגט? 24 שקל. כן. יא בן זונה. יא בן זונה. אתה נפלת בחכה שלו. ברור, אחי. זה מה שהוא עשה. הוא גרם לך, שיש פה, עכשיו מה, אני אצא, כבר חניתי באמצע הגבי, אתה יודע, בטח, וזה גם הריח של הטיגון והחביתה, ואתה רואה שאנשים אוכלים, אתה רוצה לאכול אותם יחד עם החביתה. אז אתה קונה חביתה בבגט 24 שקל, אבל הוא עושה עליי בלוף. הוא עושה עליי לא נגמר לך הפיתות, מלכתחילה לא באת. שמע, זה משהו שעושים לנו כל הזמן, בכל מקום. בדיוק, 9 בבוקר, אין מצב שב9 בבוקר, אמרתי עכשיו, לא, אין מצב מה, נגמר לך ב9 בבוקר, אחי, פתחת את זה לפני שעה. לא באת, בכוונה אתה עושה את זה. על אותו אלמנט, יש לך את זה הרבה, בפרסומות, אבל על אותו אלמנט הזה שגורמים לך משהו, ובתוך זה אתה מוכרים לך משהו אחר. ברור, אתה מכיר את איך שבעצם הסופרים בנויים, ואיפה שמים כל דבר, וזה, זה אומנות שלמה. שכחת שמשחק בקופה. זהו, קופה.
אבל כן, ברור, אבל זה לגיטימי, הם רוצים למכור. ברור, פה אתה משקר אותי, כן, עכשיו, מה קרה? מישהו אחר לא שם לב לזה. ואתה רואה שם כולם אוכלים בגטים. אני היחידי ששמתי ואמרתי, אז למה אתה רואה שם חביתה בביטה 9 שקל? אתה מתעמת עם בן אדם כזה? תלוי, אם יש איזה רגע שאני עושה את זה בצורה קומית, אני הולך להגיד את זה על הבמה, אני אמצא לזה בדיחה לסטנדאפ. כן, על הוואן, אתה יודע שזו בדיחה? לא יודע, זה לוקח לי כמה זמן, כי כל פעם שאני עובר שם, אני רואה את זה לפחות פעמיים בשבוע. מה? בלילה, כן, אני עושה מהופעות סטנדאפ, אז אני כאילו עובר... אתה נוסע הרבה לצפון? לפעמים יש הופעות בצפון, כן. פעמיים בשבוע? יוצא פעם בשבועיים, פעמיים בשבוע, פעם בשבוע אולי. מה אתה אומר? 4 פעמים בחודש, תלוי. כן. שוב, שזה מעל אחרי חיפה, זה כן, האמת כן. כן, שאני משחק בשיחות עם הברמן, זה ברמת ישי. אז כן. אז כמו שאני רואה את זה, אז אני רואה עוד הרבה דברים אחרים, שהם לאו דווקא לא מצחיקים, אבל אני רואה פרדוקסים. אם אני מצליח להפוך אותם לקומדיה, זה מעולה. כן. המלך צועד דרום, ויש איזה מלא. אנחנו פשוט לא שמים לב לזה, כי אין לנו כוח וזה. ואני חושב שהקומיקאים, חובתו היא להסתכל על זה. יש לך כאלה דברים שאתה רואה לגבי כל ההופעה שהיא כזאת. המלך אבל האמיתי, אתה יודע. ביבי? ביבי בוא נתחיל מהשיער שלו. שמה? אחי, אין לו שיער, אחי, יש שם עבודה על השיער שם מטורפת. בוא נתחיל מזה. שיער אין לו, אחי, יש לו פה איזה... הייתי מאחורי... 7 מטר, שהוא עושה כזה ככה, ושם פה. בן אדם שמתבייש בשיער שלו, אחי, מתבייש גם בדברים הרבה יותר עמוקים, אחי. וואו. אוקיי? אחי, יש שם משהו עם השיער. סגול או סגול, זה לא... לגמרי, כן. אני לא יודע מה קורה שם, אבל יש פה משהו שמישהו מסתיר משהו, את ערוותו, תרתי משמע. אני יכול להיכנס לזה עוד ברזולוציות, יחד איתך, אתה יודע, וככה אני יכול לבנות סטנדאפ. אני אגיד לך קודם כל שפשוט אני הייתי מאחורי הקלעים של ראיון של אח שלו, ממש שבוע שעבר, שמיים וארץ, מבחינת השיער. של יוני נתניהו? לא, יוני לא איתנו, אבל עידו. עידו? אח של ביבי? עידו אח של ביבי. יש לביבי אח? אח, סופר, מחזאי, איש... והוא קורא לו עידו נתניהו? עידו נתניהו. איש מאוד מעניין. באמת, אולי אני אביא אותו. אני בטוח. והוא, השיער, שמיים וארץ. ממש, כאילו, רואים את ההבדל חד משמעית. יש לו שיער? לא. לעידו? לא, הוא שחרר. הוא שחרר. ביבי לא שחרר, ואתה רואה שזה שם. וכמו שהוא לא משחרר, מה הוא לא משחרר גם? כן, מה הוא עוד מסתיר? לא רק שיער. לא, הוא לא משחרר. גם את הכיסא של ה... והוא לא משחרר חטופים. טוב. הוא לא משחרר. זה אלמנטים, זה... פה אתה תקבל עכשיו, אתה תקבל... בסדר. אני גם... טוב, בסדר, זה דיון שם. לא, אתה יודע, אני חושב ש... זה גם באג במערכת, זה גם באג. תדע כל אם עברייה, מכיר את זה? שאתה מתגייס לצבא, תדע גם... אז אנחנו לא יודעים. נכון. אני גם לא מבין למה אנשים עדיין מתגייסים, שהם יודעים שאם יקרה להם משהו להחזיר אותם. אני לא צריך להבין את זה. לגמרי. זה קצת, ביבי, אני רואה את זה סתם, אתה אומר להם איך צועד, זה קצת כמו גואל רצון, שהיו לו את המון נשים האלה, והוא אומר להם, בחוץ, לא טוב בחוץ. למה אתם מאמינות לו? אתה מבין? למה אתם מאמינות לו? אבל הוא אומר, לא, למה אתם מאמינות לו? כאילו, אז שלא תהיה אחת, עכשיו זה לא אחת, כל הדבר הזה להתהפך, אבל כאילו, למה להאמין לבן אדם שמשקר לך וגורם לך להיות עם עוד 8 אנשים בתוך בית, ולהפוך לך את המוח ולהרבה לך את המוח, הוא צודק, בחוץ גשום, בחוץ רועש, בחוץ זה, ובחוץ הכל בסדר גמור. אבל זה בדיוק, אני דווקא לא הייתי מייחס את זה ישירות לביבי, אלא יותר לפרויקט הציוני שאנחנו חלק ממנו, אני ואתה גרים פה, אתה יודע, לראות פתאום את ה... אני נורא אוהב את אמסטרדם, ולראות את מה שקרה שם לפני חודש, שאיך מתייחסים לזה, אנשים עשו מזה פרופגנדה ציונית שאני הייתי המום לראות, קראו לזה ליל הבדולח 3. כאילו מה קרה? פה חיזבאללה הורגים בפועל. זה משרת אינטרסים. תישארו פה, בדיוק כמו גואל רצון. לקחו 3 מפגרים, דוברי ערבית משם, שבעצבים שלהם לא יודע whatever זה. הם הפכו את זה הם לוקחים משהו, היה פעם בקומדי סטור, לקחת נושא תמים, הפכת אותו פושע. אוקיי? אתה יודע, היה את זה גם בבת ים, זוכר בבת ים עברו, היה עבר ערבי באוטו, והם סקלו אותו. לא זוכר את זה. היה בבת ים, בתחילת מלחמה או לפני המלחמה, בבת ים כזה עם אוטו וגמרו אותו. עשו עליו לינץ'. לא, זה הבעיה, אתה מבין? כי באמסטרדם ברגע הזה שהרביצו ל-20 איש, 20,000, לא משנה, אבל יש עוד 99.99% של מעשים טובים שם. למה את זה אתם מערים ונותנים לזה תאורה מאוד מאוד גדולה? כדי שתישאר פה ותמות פה. לא שתישאר פה ולא תמות, כי חרדה ופחד, ופחד מניע אותך לפעולה. וזה מה שביל היקס, ככה הוא מסיים את ההופעה שלו. הוא אומר, הבחירה שלך תמיד זה בין אהבה לבין פחד. פחד רוצה לנעול, שתקנה עוד מנעול לדלת, תסגור, לוקר, זה, ממד, לנעול, לסגור אותך, לעטוף אותך, כזה. בעוד שאהבה אומרת שכולנו אחד.
ואז הוא אומר, אם את כל הכסף שהיינו משקיעים על למגן את עצמנו בגלל הפחד, היינו משקיעים בלהכיל טענים, להכיל זה, היינו מגיעים, חוקרים את הספייס מ-in, out. זה ככה הוא מסיים את ההופעה שלו, Revelation. באמת, חזק ממש, אבל... חזק מאוד, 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 מאוד. וכאילו... זה ממש נראה לי ישיר לפה. וככה אימפריות קורסות. ברור שאתה משקיע, וזה גם מה שקרה עם ישראל, אימפריה, בעיניי היא אימפריה. ישראל, באמת, גם כל... לא תמיד אף... אני אוהב את ישראל, אני אוהב את הארץ, אני לא אוהב את המדינה. עכשיו, אנשים יגידו, לא אוהב את המדינה. זה לא, מדינה זה מנגנון. מערכת, כן. כן, כן. ישעיהו ליבוביץ' אמר את זה יפה. לא למות למען המדינה. כי הוא אומר, מדינה זה מנגנון. מדינה זה מנגנון שנולד של האזרחים כדי שנוכל להתנהל פה. חשמל, אור, תאורה, ארנונה, יהיה פה מנגנון כדי שיוכל לעזור להתנהל 6 מיליון איש פה, whatever זה מנגנון. זה קצת כמו מערכת הפעלה. אני לא אמות למען מערכת הפעלה של האייפון. או לעומת אנדרואיד. אני באנדרואיד, אני רק אנדרואיד, ואני אמות למען אנדרואיד. לא. אבל אני נורא אוהב את הארץ ואת העברית ואת האנשים. המנגנון פה חר מהתחת. גרוע, מנגנון גרוע. אחי, מערכת ההפעלה הכי גרועה שיש בעולם. ואני לא אמות למען המנגנון הזה. נקודה. חזק רצח, ואני שמח שאתה אומר את זה, זה אנשים לא מעיזים. לא, אז כאילו, אז אני חושב שישראל זה אימפריה של יצירה, יש פה סטנדאפ מעולה, מעולה, אולי דווקא בגלל כל הקושי יוצא פה סטנדאפ טוב, ויש פה הייטק, כל ההייטק יוצאים פה, כאילו באמת, כאילו הדברים המגניבים, ה-USB שיש לך בתוך המחשב הגיע בכלל, מביטחון ומצבא, כן? אבל כאילו מלא דברים מגניבים באים מפה, ואני אוהב את הארץ ואת האנשים, באמת, יש פה גם תחת, כן? אולי הרוב אפילו. אבל אם אתה משקיע, וזה קראתי ספר על אימפריות למה הן קורסות? למה הן קורסות? כי מרוב שאתה משקיע את כל הדברים מבחוץ, כמו כיפת ברזל, טילים, זה, הגנה, לוקר, זה, ממד, לנעול, מפתח, ואתה פחות משקיע במרכז, בבפנים, אתה גורם לאימפריה לקרוס מבפנים. מה אתה אומר? אבל אתה לא גורם לאימפריה לקרוס כי תקפו אותה, אתה גורם לקרוס מבפנים. בכל האימפריות הרומיות הזה, אתה תראה שהם קרסו מבפנים, שזה אומר, הווה אומר, שמרוב שאתה משקיע את כל הכסף בביטחון, במטוסים, בזה, אתה דופק את האזרחים שהם מעלים להם את המע"מ, שדוקמים להם זה והארנונה יקרה, ויש פה פקקים, ויש פה, ואז המערכת נופלת פנימה. וככה האימפריה קורסת, וככה ישראל תקרוס. היא לא תקרוס כי השמידו אותה, היא תקרוס מבפנים, ולא מבפנים כי מלחמת אחים. אולי זה יבוא מלחמת אחים, אבל זה יבוא מבפנים שבן אדם שמשלם 18% מע"מ עכשיו בינואר, וכאילו משלם מלא מלא כסף על האוכל, אחי, שבאמסטרדם, אחי, אנחנו המדינה הכי יקרה בעולם, מה זה השיט הזה? אתה יודע, ומה אתה מקבל בתמורה? אתה יודע, שאתה משלם פה שכר דירה פסיכי על דירה בגודל האולפן שלך, אחי, כאילו, what the fuck? אתה יודע, וככה זה קורס פנימה. וככה האימפריות קורסות, הן לא קורסות מבחוץ. ממש. ושקראתי את הספר, זה אמרתי, וואו. ואז אתה יכול לראות את זה מבפנים, אתה יכול לראות את זה על כל דבר, על זוגיות. אם אתה תשקיע בזוגיות שלך, בחוץ, באיך אתה נראה, באיך אתה בלוג, ואיך באינסטגרם, ולא תשקיע במרכז, לדבר עם הפרטנרית שלך, או לכל ארוחת ערב ביחד, לא במסעדה, לא בבחוץ, או לדבר על הדברים שכואב, או להתנהל, תהיו אחרים. אבל אם תשקיע רק בבחוץ, תלכו בזה, תלכו למסעדות, אתם תקרסו מבפנים. וככה קורה עם ישראל עכשיו, ברגע זה ממש. מה שאתה קורא עכשיו, אתה רואה את רוב ההשקעה היא בחוץ. וזה הסיבה שהמע"מ עולה, זה הסיבה שהכסף עולה, זה הסיבה כי משקיעים בחוץ. כן, אתה משקיע את כל הכסף שלך בחוץ, מי משלם את זה? האזרחים, האמצע, המרכז, הבפנוכו. וזה, אתה משלם את זה בפקקים, אתה משלם את זה בווייז שלא עובד, אתה משלם את זה באנרגיה, אתה משלם את זה בחייל למה אני צריך לתרום אפוד קרמי? למה אני צריך לשלם כסף על אפוד קרמי? למה? אני משלם פה כל כך הרבה מיסים. אני עושה גם כסף טוב עכשיו, אז אני יודע כמה מיסים, אני אומר וואו. אבל יש אנשים שמרוויחים, וגם הם משלמים כסף הרבה יחסית בפעם. זה מלא כסף. לאן? לשרים שיטוסו להם מישהו צריך לממן את כנף ציון. אתה יודע מה זה כנף ציון? המטוס של ממשלה. מיליארד שקל. למה הוא צריך מיליארד שקל? עכשיו זה, ולממן עוד כל מיני דברים בחוץ, ואת הנסיעות של מירי רגב. אוקיי, יש... שכחתי איך קוראים לה... שזה עיתונאי. סגב, לא זוכר שכחתי... אורי משגב? כן. שהוא מראה לך כאילו את כל הנסיעות המטורפות האלה, וזה, ו5 מאבטחים ליאיר נתניהו במיאמי, מלא כסף על ביטחון, שבסוף ביטחון בשבילך, בשביל תשתיות שיורד פה גשם, שלא יהיה פה שלולית,
אבל יש לך מלא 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 ביטחון על כיפות ברזל, על כל מיני זיקוקים בשמיים שספק מזה טיפ כיפות ברזל. ראיינת את מוטי שפר, אחי, ואני לא צריך להיות מוטי שפר, אני צריך רק לצאת החוצה כל פעם שיש הזקה, ולראות את כל הטלטלים האלה אצלם בשמיים ומתפוצצים בעצמם. שום משהו מגיע מפה ונפגש. אני רואה רק כל מיני כאלה. לא משנה, לא ניכנס לזה, או שניכנס לזה. אבל אני בא ואומר, מרוב שמשקיעים בחוץ, הבפנים, ואז מה שקורה זה, אנחנו קורסים, זה נופל ככה, פנימה. וזה מה שיקרה. עכשיו אני רואה את זה. כקומיקאי שאני מתבונן, אני רואה את זה. אני רואה איך יש יותר פקקים, אני רואה איך אין חניות. אני רואה את זה על עיריית תל אביב. אין פה חניה, אתה מקבל פה, אין, יש פה יותר חניות לאוטוטל, שגם אוטוטל זה גם כן טריק פה שהם היה של תל אביב, כבר לא של תל אביב. כאילו, עשו פה מעילה פה. אחי, יש פה כאילו, אתה רואה קורס מבפנים. אתה רואה גם את התושבים. אני נולדתי בתל אביב, לא יכול לגור בתל אביב. למה? למה? נולדתי בעיר הזאת. אם אין לך כסף, תגור בפתח תקווה. למה? אתה אומר את זה על מישהו בישראל, אין לך כסף, תגור בהודו? למה? נולדתי בעיר הזאת, אני יוצר בעיר הזאת, אני מופיע בעיר הזאת, למה אני לא יכול לגור בה? למה כאילו כל דבר פה הופך להיות פה חתיכת נדל"ן מטורפת? מלא בניינים, אז חושבים שאתה משקיע בה בחוץ, בבניינים. אין לך רגע אחד של כאילו להיות עם הילד שלך, בלי להחזיק אותו, כמו קולר, שלא יברח לכביש, כי אין לך מקום של ירוק פה. הכל הפך להיות פה, אין פה ירוק. וזה קריסה מבפנים. תקשיב, אני ראיתי מלא דברים על אימפריות קורסות, ועוד משהו ממש מעניין על זה, שעל הרומית ועל הכל, שאפרופו מה שאתה מדבר על שפים וזה, שבעצם סלבים נהיים אנשים שמתעסקים באוכל, ודברים כאלה, זה ההתחלה של קריסה, זה גם משהו שמתואר. נכון, שמעתי על זה. שמעת על זה? יש גם את זה, וגם את זה שבעצם נהיים יותר ויותר... שיש יותר תוכניות אוכל, אתה מבין שיש... לא תוכניות, כי באימפריה הרומית פשוט לקראת הסוף התחילו להיות סלבים שהם עם שפים, אתה מבין? אז גם זה, וגם בהקשר שפשוט במה מתעסקים ברמת השיח על מין ומגדר, ופתאום מתעסקויות בדברים האלה, שזה גם כן משהו שקרה ברומא לפני הקריסה. כן, אבל זה אותו דבר כמו שדיברנו קודם על ה... לקשרי. עם החביתה ב9 שקל כדי למכור לך את הבגט ב24 שקל. למה זה אותו דבר? מספרים לך סיפור, אוקיי, בזמן שעוקצים אותך. כל המלחמה הזאת שאתה חווה עכשיו, כשאני רואה אותה מהצד, ואני מתבונן בה מהצד, אני לא בטוחה. אני באמת לא בטוחה. באמת לא? אני לא נכנסתי לממד פעם אחת, לא נכנסתי למקלט פעם אחת, לא עומד זה, נוסע באוטו, אני באמת לא. הסטטיסטית שתמות מפגיעת טיל... טוב, זה כן. אז אני לא רואה, אם היה פה, אתה יודע כמה מתו בתאונת דרכים, אני לא יודע מתי זה יעלה, אבל אנחנו מצלמים עכשיו בדצמבר 2024. מתו, נכון לעכשיו, 341, סתם בדקתי לפני כמה ימים, 341 איש מתאונות דרכים. זה די הממוצע, כן. אוקיי, לא, השנה זה עלה קצת. כן? משהו, לא זוכר, אבל בוא נגיד זה הממוצע, 341. כמה מתו מטילים מתחילת השנה? לא 340. אם על כל פצוע בתאונות דרכים הייתה הזעקה, אוקיי, הייתה הזעקה שאומרה, חייב באוטו, אחי, לא היית נוסע באוטו. הסבירות שלך למות מלהחליק פה ולקבל את זה בתוך העין ולאבד הראייה יותר גדול מטיל. אז עכשיו אנשים לא יסכימו אותי, אבל זה סטטיסטיקה. לא, ברור. תוך סטטיסטיקה. זה ברור. אז כשאני רואה את כל המלחמה הזאת, היא כמו, האמת, זה אחלה אנלוגיה, החביתה ב9 שקל. הצלחתי להעביר את זה. הנה, זה משהו שאני יכול להעביר בסטנדאפ. אם אני אעשה את זה, האנלוגיה מצחיקה, זה גדול. כל החוויה הזאת של המלחמה הזאת היא חביתה. בפיתה 9 שקל, שבינתיים מוקצים אותך ב-24 שקל, כמו מע"מ, כמו עבר עכשיו הצעת חוק שאפשר לך להסתכל בטלפון, גם אם אתה לא עבריין, שהטלפון שלך עכשיו פתוח, חופשי. כן, זה ברור. חופשי. שזה מטורף, אחי. אתה יודע שהיה הזעקות, הטלפון שלך היה מחובר לממשלה. ברור. ראית את זה? קיבלנו את זה באיראן, פתאום קיבלת... לא, קיבלת זמזום. כן, קיבלת זמזום, זה מה שאני אומר. אתה מקבל הודעה כאילו... למה? לא מתייחסים לי. איך ידעתם שאני צריך את זה? אז כאילו, זה מישהו שולט, זה כל הזמן, אתה יודע גם שבטלפון אין לך... גם ראיתי את זה לא מזמן, שאין לך, פעם היית יכול להחליף בטריה בטלפון, נכון? זוכר שהיית יכול להחליף בטריה? ופתאום ברגע אחד, בכל הטלפונים אין יותר להחליף בטריה. כן. כי גם שאתה תכבה את זה, זה לא באמת כבוי. ברור. תמיד אתה... גם לך תכבה את זה. אין לכבות את זה. איך לכבות את זה. אין יותר לכבות את זה. זה נגמר, זה חי בדיוק כמוך. לגמרי. אז כאילו, אז כאילו כל המלחמה הזאת זה עוקץ. כן. עוקץ, שאתה מאוד בפחד ומאוד חרדה, וזה דרך לשלוט עליך, לשלוט לך על התודעה. מלחמת העולם השישית קורית ברגע זה ממש, והיא קורית בתודעה שלך. היא קורית ברגע זה בתודעה שלך, ואתה מפסיד. אתה מפסיד בטירוף. כי אני לא יודע אם דיברנו על זה, יכול להיות שנחזור על דברים קודמים. לא דיברנו על זה. אתה יודע מה המטבע הכי יקר עכשיו בעולם? מה המטבע הכי יקר בעולם? תשומת לב. דיברנו על זה. לא דיברנו על זה, אני מכיר את זה. אני יודע גם שאנחנו קוראים ספרים דומים. כן, אז כרגע
תשומת לב זה המטבע הכי יקר בעולם. לא ביטקוין, לא, תשומת לב. ועל זה משקיעים מלא מלא כסף. כל פעם שאתה נוסע, אתה רואה שלט פרסומת. רק אני אסתכל בחדר, אני רואה מלא פרסומת. אפל, מק, זה, אני רוד, שור, אני רואה מלא. למה? נמכרים פה כרגע. הכל, אתה נכנס לאפליקציה, אתה מבין שזה פרסומות בטלוויזיה. תשומת הלב שלך היא הדבר הכי יקר בעולם. חד משמעית. ותשומת הלב שלך, מתי היא נלקחת בבת אחת? במלחמה, בעיתות שהם משברים, כמו קורונה או מלחמה. במלחמה, כולם אמרו, תקמים לטלוויזיה, ועד בדבר הזה, בזמן שתשומת הלב שלך פה, מאחורי הקלעים, מישהו מוכר לך בגד ב-24 שקל. כל מיני הצעות חוק שעוברות, כל מיני דברים שעוברים בלי שאתה שם לב, טק ועוד דבר ועוד דבר. כמו שברגע אחד שמו את זה על כל המהפכה המשפטית שקרתה, כן? כי זה קרה גם כן בהיסח דעת כזה. תתעסקו בזה. לגמרי, אני שמעתי אנלוגיה ממש מעניינת בהקשר של תשומת לב, שזה כמו, אם פעם היה על המהפכה של הנפט. זאת אומרת, אנשים הגיעו למקומות, פה אני יכול לקדוח נפט, יאללה, אני אתחיל לקדוח, קודחים, מביאים אנשים, וזה מייצרים מפעל של נפט, כי פעם נפט זה היה הדבר הכי יקר שיש. היום זה תשומת לב, אז אני בעצם מייצר כמו ערוץ יוטיוב, זה המקדחת נפט שלי. נכון. אני קודח ומייצר תשומת לב. גם כשאתה עומד, גם אינסטגרם, פעם, אתה יודע, יש את זה, זה גם ידוע וגם אמרו, ואני אומר לך את זה, שאתה מנסה להיגמל מאינסטגרם, אתה לא נגמל רק מהאפליקציה של אינסטגרם, אתה נגמל מול איזה 10,000 פסיכולוגים שעבדו על האפליקציה הזאת, כדי שתישאר בתוכה. אוקיי, המלחמה שלך היא הרבה יותר גדולה מרגע, אני לא נכנס לאינסטגרם יום שלם, או לא נכנס לטלפון, כי בטלפון הושקעו הרבה מאמצים פסיכולוגיים כדי שתהיה צמוד, מנוטיפיקיישן מול, אתה זוכר את זה, שפתאום נולדנו נוטיפיקיישן, לא היה נוטיפיקיישן, וסטורי, נולד פתאום סטורי. נולדו הרבה דברים כדי שתשומת הלב שלך תמיד תהיה פה, וואטסאפ, כולם, זה המצרך הכי... אז בזמן שאנחנו מתעסקים בדברים... בזמן שאתה עכשיו מתעסק בחטופים, בזמן שאתה מתעסק במלחמה, בזה, משהו קורה פה, אני לא יודע, קורה פה משהו מאוד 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 גדול, מלחמת עולם מטורפת, מאחורי הקלעים של הגוף הפיזי שלך, ברמת התודעה. אם אני יכול להגיד לך שזה עולם חדש מופלא. אלדוס אקסל כתב את זה, אבל... Brave New World, כן. כן, שליטה עולמית אחת, שיהיה מטבע אחד לכולם, שיהיה ממשלה אחת לכולם, שיהיה הכל אחד לכולם. הרגשנו את זה בקורונה, שזה היה כזה, נכון? זה היה אותו... אבל זה מעבר לזה, זה המזומן לאט לאט נלקח ממך. הכל עובר לכסף דיגיטלי, כסף דיגיטלי שהם יודעים בדיוק. הכל, עכשיו מישהו אומר, אם אין לך מה להסתיר, אז למה זה? ברור, אבל מחר יגידו שלכל לחם זה יהיה לא חוקי, ואז כן יש לך מה להסתיר. כל הם יכולים להביא לך חוקים. מי שמאמין פעם שיהיה לך, לא תוכל ללכת 1,000 מטר מהבית שלך? אבל פתאום 1,000 מטר מהבית שלך ואתה מקבל קנס של 500 שקל. ומחר זה יהיה 500 מטר, ומחר זה יהיה נכנסת לאתר שאמרו לך לא להיכנס, ומחר נכנסת לטלגרם, לא לטלגרם, ועכשיו המכוניות חשמליות, אז הן יודעות בדיוק כמה קמ"ש עלית, והן לא צריכות לא צריך יותר לא מצלמות מהירות ולא שוטר, לא שום דבר. המכונית עצמה יודעת שעל הכביש הזה 100 ואתה נסעת 101, ויודעים שלא עברת ב-101 ותקבל קנס באותו רגע. נכון, דיברנו קודם על פידבק מיידי? זה לא קורה רק באמנות, זה קורה בכל העולם, הפידבק המיידי קורה בכל רבדי חייך. זה לא קורה רק באמנות, שאתה מקבל את הפידבק עכשיו בסטנדאפ עכשיו, או שאתה מעלה עכשיו ליוטיוב ואתה מקבל פידבק. זה יקרה לך גם בכל רבדי החיים, אוקיי? אתה תעבור רגע במעבר חצייה ובאדום, אתה תקבל הודעה עכשיו שאתה קיבלת קנס עכשיו 5 שקל בו זמנית. נסעת עם האוטו, האוטו הוא חשמלי, באותו רגע, לא צריך משטרה, לא צריך שום דבר מזה. האוטו ידע שעברת עכשיו בשתי קמ"ש את הדבר, ונסעת מהר, ולא הסתכלת בכביש. עכשיו, נכון, כביכול זה נועד בלשפר את איכות החיים שלך. את איכות החיים שלך בתאונות בדרכים וזה, אבל לא, ממש לא. ממש לא. זה שליטה. והשליטה הזאת קורית כי אני מרגיש עכשיו שיש תחושה כזאת שהכל נורא מיידי. הפידבק הוא מיידי. אז שזה באומנות, זה נחמד. אתה מקבל פידבק, אתה מקבל לייק, אבל מה יקרה כשעכשיו תעבור במעבר חצייה, ותוך שנה תקבל תיק, קיבלת 50 שקל קנס. ואם לא תשלם את 50 שקל קנס, לא תוכל לקנות במכולת. מה זה לא תשלם? זה לוקח לך ישירות מהבנק פשוט. כן, או שגם יותר מזה, בין לך בבנק, לא תוכל לקנות במכולת, לא תוכל לעלות על אוטובוס, מה שקורה בסין, לא תוכל לעלות לטיסה, כי לא קיבלת אישור, את התו הירוק הזה, או מה שקורה בסין, זה בדיוק זה. כן, זה הדירוג. כמה אתה יודע מה קורה בצפון קוריאה? אתה מכיר? לא. אתה לא מבין. שם זה באמת הדבר שהכי מפחיד אותי בכל העולם בהקשר הזה. זה בעצם, יש שם כאילו, פשוט החליטו, סגרו את המדינה,
ויודעים, כאילו, יש שליטה מלאה באופן מוחלט במה אנשים חושבים. אבל זה גם קורה איתך פה, רק אתה עטוף בחביתה ב9 שקל. זה כל הקטע, אחי. גם פה, מה אתה חושב שהם לא יודעים את זה? זה כרגע לא נכנס, כי הם צריכים לאט להחדיר לך את זה. אחי, כל המכונות חשמליות, מה, הם לא יודעות שנסעתי עכשיו 110 קמ"ש על כביש של 100 קמ"ש, מה, הם לא יודעים? כי הוא מראה לי כשאני נוסע באוטו, מכיר זה שהווייז מראה לך, זה הכביש זה, ואתה חרקת. במכונות החשמליות, אתה רואה את זה כבר במסך. הוא מזהה שהכביש הוא 100 קמ"ש, ואני נוסע 120, אוקיי? כמה פעמים עברת פה במעבר חצה שיש אדום? כי ראית שאין, כי יש לך מספיק השכלה עצמית לראות ימינה ושמאלה שאין רכב, יש תחושה של יום כיפור, אני עובר גם באדום. או כמה פעמים עברת לא במעבר חצה. הדברים כאלה תקבל קנס, וקנס, ופתאום הייתה, אז כמו שקיבלת קנס על 1,000 מטר עברת מהבית שלך, וכמו שקיבלת קנס על להיות בלי מסכה, מחר יגידו משהו אחר, פקק בתוך האוזן, אוקיי? מחר יגידו משהו אחר, לשים לך חגורת בטיחות, זה סבבה, יגידו לך לשים משקפי שמש, כי שמו לב שיש מלא אנשים שהשמש חורגת, ובעיות עיניים, ואתם לא רוצים להעמיס על הבריאות הזה. רופאים החליטו. רופאים החליטו, קרם הגנה, ולא שמת קרם הגנה, הכל מנותר, והכל פידבק נורא מיידי. וזה הדבר הגדול. אתה, אילון מאסק עם נוירולינק, אתה יודע לאן זה הולך? איך, עם מה? נוירולינק, אחת החברות שלו, יש לו הרי 5 חברות שעושות מעל $100 מיליארד בשנה. אוקיי. פסיכי לגמרי. אבל הוא, נוירולינק, הוא בעצם עובד על צ'יפ, שאתה מכניס למוח שלך, כבר יש כמה שיש להם את זה בהקשר של רפואי, שזה כבר הצליח לעבוד. זאת אומרת, מישהו שהיה משותק, שמו לו צ'יפ במוח, עכשיו הוא הולך. או מדבר, לא זוכר, משהו אחד. זה מדהים. פסיכי, אבל הוא אומר, 5-10 שנים מעכשיו, זה משהו שאתה בעצם רוכש כמו אייפון. יש לך כאילו, אתה מחבר למוח שלך צ'יפ, והכל קורה בפנים. ולמה לא? ברור, זה כאילו משפר לך את האיכות החיים. ופה אנחנו מגיעים למקום מפחיד. לא המפחיד, היותר גדול. לשם אנחנו הולכים, אין פה לעצור את זה. כל המלחמה הזאת נגד הכסף המזומן, לא כסף מזומן, זה אני חושב מהצד, זה מלחמה עתידה ברור. כן, זה כמו להגיד מישהו שאני לא באינטרנט, אני לא אהיה. סבבה, אתה יכול להיות באייפון, אבל אני רואה גם קבצנים עושים ככה, אוקיי? זה חשוב. למרות שקבצנים זה אנשים שמחוץ לזה בקטע... ועדיין הם שם, כי אתה לא באמת בחוץ. ועכשיו, ופה המלחמה הגדולה. אני חושב שאני רואה את זה מהצד כקומיקאי, כסטנדאפיסט, כבן אדם שרואה באגים במערכת, ושאני בונן ומסתכל. ואני אומר את זה לא כי קראתי ספרים, אני לא מדקלם פה. אני חושב שאמרתי את זה גם פעם קודמת, אני אגיד את זה שוב, כי אני אומר את זה גם לעצמי. תגיד מה שאתה רוצה כמה פעמים שאתה רוצה. כן. זה גיליתי את זה כשהייתי באיוואסקה, בקוסטה ריקה. הוא אמר לי, שמן, הוא אמר לי, יש טפילים בתוך המערכת הקוסמית הזאת של היקום. יש טפילים שניזונים מזה שאתה חסר מודעות. יש טפילים שניזונים מזה שאנחנו חסרי מודעות. וככל שאתה חסר מודעות, יש אנשים שמטפסים עליך. כמו צמח, ויש את הצמח שעולה עליו. והציבור, כשמו כן הוא, צי של בור, זה הכל במילים, אוקיי? הוא חסר מודעות לחלוטין. הוא בטוח שהוא מקבל פיתה ב9 שקל, והוא אוכל אותה לא 24 שקל, הוא אוכל אותה מזומבר. 18% מע"מ זה מלא כסף. אוקיי? זה יהיה 19, כן? אחי... לא, זה כאילו כבר הוחלט. זה הכל, גם טיסות פה יקרות, זה לא מין, טסתי לפורטוגל הלוך ושוב פעם $210. עכשיו זה עלה לי, כמה זה עלה לי? $2,500. לא, אלעל נהיה מונופול שמחליט מה שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה. וזה קורה תמיד שיש מלחמה, תמיד שקורה איזשהו משהו, נכון? ואנחנו אלה שחילצנו אותם בזמן הקורונה שלא טיסו, תקעו כסף משלנו כדי לעזור להם לחברה הממשלתית הלאומית הזאת. אבל לא משנה, אבל יש פה טפילים שניזונים מזה שאתה חסר מודעות. עכשיו אתה צריך להבין שיש מודעות. המודעות הזאת מגיעה לזה שהכל הולך לתוכנות, תרצה או לא תרצה. זה הולך לשם, ה-AI יודע לנטר אותך. הוא הפסיכולוג הכי טוב שלך. הוא יודע בדיוק, ה-AI יכול להיכנס לך לתוך הוואטסאפ ולראות מתי הקשת משהו לחברה שלך, ולא עשית סנד ומחקת, ושלחת שוב בזה. הוא יודע לזהות את זה ולהגיד, וואו, אוקיי, כנראה שהוא איזה, אתה יודע, הוא יכול, וזה מעולה, אתה יכול... אבל יש פה טפילים, והטפילים הם ניזונים מזה שאתה חסר מודעות. כל המשפט הזה, עזוב שיושב עליי באיוואסקה, בזמן שהייתי בתדר מאוד מאוד גבוה, אבל זה יושב עליי מאוד חזק, כי הבנתי גם טפילים, גם ניזונים, גם מזה שאתה חסר מודעות. והם רוצים לצמוח הטפילים האלה, הם רוצים לשאוף לאור או לשמש או whatever זה יהיה. והם יעשו הכל, והם ישתמשו בכל הטכנולוגיות. תדע שטכנולוגיה שמגיעה אליך, לפני שהיא מגיעה אליך, היא עברה דרך מישהו שקיבל אותה לפניך, אוקיי? ברור. סבבה, כאילו זה. אתה יודע שבצ'אט GPT, אם תגיד לו, אני רוצה, יש לי, זה המצרכים שלי, תבנה לי פצצה.
הוא יגיד לך, בזה אני לא יכול כן, להתעסק. אני לא יכול לעשות את זה, כן. אבל בטוח שמישהו אחר כן יכול לעשות. נכון, זה שהמציא את זה, בטוח יש לו את זה. זאת אומרת, תבוא ל-ChatGPT, תגיד לו, הנה הדוחות הכספיים, הנה המדדים של הריביות, תעשה לי ניתוח סטטיסטי, תגיד לי איזה מניה להשקיע עליה מיליון, שאני מחר טיים יהיה מיליונר. הוא גם יגיד לך לא. אתה לא יכול. וואלה? כן. בעניינים כלכליים הוא לא... באמת? כן, כן, כן. הוא לא יכול להיכנס לך ברזולוציה. טוב, זה החלטה אבל שלהם. ברור. כי זה הסוד שלך. למה שתספר את זה? הם המיליונרים. תחשוב שלך יש את הכלי... או שהם לא רוצים אחריות על... לא, יש לי כלי, אני נותן לא לך אותו עם כל היכול, אני לא נותן לך שרביט הקסמים עם כל הפעולות שלו. אני נותן לך רק, זה הופך ליבשה, הנה זה, הנה שלך אימוג'י של קקה. אוקיי, סבבה, זה הדברים, אני לא נותן לך את כל הזה. כן, אתה יודע מה קרה לי איתו? אז זה היה עם ChatGPT, שתפסתי אותו משקר. הוא משקר. כן. הוא משקר, נסעתי עם חברה לרומניה, וסתם רשמתי לו, תגיד חברה? הייתה חברה, עכשיו כבר לא, ואנחנו חברים טובים אבל, ונפגשנו גם אתמול, אז... מה אתה אומר? כן, כן, אנחנו חברים טובים כזה, לא בקטע רומנטי. גם בקטע רומנטי, אבל אנחנו לא... לא רשמי, אוקיי. כן, לא, גם לא בינינו, גם... זו מערכת שכרגע אנחנו בונים ברגע את ההתאוששות בינינו. אז כאילו נסענו ורשמנו ב-ChatGPT, למה במעבר, אני רוצה לעשות את זה גם פינה אגב, אני צריך לעשות את זה אולי בפודקאסט של ליגת הצדק. מה זה, שמה? לשאול שאלות הזויות את ChatGPT, והוא נלך תשובות כאילו זה אמיתי. הוא נורא רוצה להיות תלמיד טוב. אמרתי לו, למה במעברי חצייה ברומניה יש שקיות כתומות לפני כל מעבר חצייה? שקיות כתומות במעבר חצייה ברומניה נועד כדי לשמש את התושבים כדי שכאן קיים מעבר חצייה. זה נהוג במזרח אירופה. אחי, אין את זה. ואז עכשיו לו, תגיד, למה מעבר חצייה ברומניה הוא בירוק והוא בזיגזג? הוא בזיגזג כי בהשתקפות, הוא ממציא לך דברים. הוא משקר. עכשיו, אני חושב שיש לו גם נתון גם לעשות את זה ולרצות אותך. אבל אני אומר, כרגע יש פה טפילים שניזונים מזה שאתה חסר מודעות. אם אתה חסר מודעות למה שקורה פה, ואם אתה חושב שיש פה רק מלחמה שהיא בגוף ובנפש, אתה חי בסרט לגמרי. זה מבאס לדעת את זה. מבאס לדעת, אני לדעת את זה, אבל זאת האמת, והאמת היא גם קשה. עכשיו, מישהו יגיד, איך אתה יודע את האמת הזאת? סבבה, תבדקו. רק תבדוק, אני לא אעשה את העבודה. גם זה, גם לא להגיד, איוואסקה אמרה לי, אני גם פחות אומר שמישהו אומר לך, ואתה יד שנייה של הדבר הזה. תהיה יד, אתה, לך תבדוק, תסתכל, תתבונן. אני פשוט תתבונן, תראה את זה, תיכנס, תראה מה קורה בסין, תראה, זה made in China, זה made in China, זה made in China. זה made in China, הכל made in China. אז אתה חושב שהתודעה שלך לא made in China? אתה חושב שהמערכת חוקים פה לא made in China? למה שאתה מסתכל על... מאיפה הם הביאו את זה 2 מטר? למה 2 מטר ולא מטר מרחק בקורונה? למה הם הביאו 2 מסכות מסכה? מקדם הדבקה, חלבונים, כל מיני מילים שאני זוכר, השכן שלי במושב בן שמן דיבר שם כאילו, מה, ראית פשוט בטלוויזיה, אתה מדקלם את הטלוויזיה, נשמה. אז כאילו, יש פה טפילים שניזונים מזה שאתה חסר מודעות, והטפילים האלה הם טפילים. כן, אמרתי את זה גם בהקשר של אילון מאסק עם נוירלינק. אז כאילו, אז זה מדהים, אבל הטפילים ייקחו את זה, והפכו את זה לרעתך, כי הם רוצים לעלות עליך, הם רוצים לדרוס אותך. עכשיו, ולמה לא? למה לא? ובגלל זה מה שנקרא, הפירמידת המזון, כאילו, חיות, בני אדם, וזה, אז יש אנשים שחושבים שהם מעליך. כן, שרשרת המזון של בני אדם או של תודעה. יש אנשים שחושבים שהם מעליך, והם ידרסו אותך, לא מעניין אותם. ראית משחקי הדיונון? בטח, כאילו, כן. ראית? את הראשון, את השני עוד לא. יש שני גם? יש שני עכשיו. לדבר הפסיכופתי הזה? כן. וואלה, יש שני עכשיו. אז משחקי הדיונון, בעיניי, זו סדרה מופלאה, שהיא כל כך חשובה לצפות בה, עם כל הקושי שבה. כי היא מראה לך משחק, שבו אנשים נלחמים ביניהם ומתים. אחד מול השני תחרויות, שזה על מוות, זה לא על עוקבים, זה ממש חיים במוות. קרא לזה נוח'בה מול נובה, חמאס מול צבא. כל זה. ויש אחד שלא מבין את זה, והוא מטפס למעלה, מטפס. שוב, זה נקודת מבט שלי על הסדרה הזאת, אבל אני חושב שזה מדהים. והוא מגלה שיש אנשים שניזונים מהדבר הזה, מהדם ומהפחד ומהבעלה ומהמוות, הם פסיכופטים שניזונים מזה, הם אוהבים את זה, הם נהנים. הוא מגיע שם עם מסכות כאלה, הם כזה הומואים שם כזה, לא שאני אומר משהו על הומואים, אבל כאילו במקרה הזה הוא רוצה לזיין אותו שם, כאילו, הוא מגיע לקצה, ואתה קולט שזה 8 אנשים. 8 אנשים ששולטים על כל המשחק הזה, שהוא משחק איבל, נוראי, שמתים, והם נהנים מזה. הם כל כך עשירים,
עשירים, שזה כבר לא מרגש אותם למבורגיני, לא מרגש אותם שום דבר, זה כלום, למבורגיני זה כמו אבק, באמת. לא מרגש אותם כסף, לא מרגש אותם משהו הרבה יותר עוצמתי. שמע, ככה זה גם המנהיגים בעולם, באמת. ופה אנחנו מגיעים. ואני חושב שהפסיכופטים האלה לא קיימים רק במשחקי הדיונון, הם קיימים בכל מיני רבדים. הם קיימים בגן ילדים ברמלה, של כרמל מעודה. כרמל מעודה הייתה גננת בגן ילדים שהרביצה לילדים, הרביצה לפאקינג ילדים. וגם הייתה אלה הסייעות שלה. עכשיו, יש אנשים שאני בטוח שאם היית נכנס להם לוואטסאפ יום קודם, היית אומר, הודעה, כרמל, תודה רבה על זה, איזה כיף היה, איזה גננת מופלא. או מישהו ששבוע קודם מחפש את גן, בואי לגן של הבן שלי, הגן של כרמל, מדהים, אוקיי? אבל עכשיו תשאל אותה, כרמל, למה עשית את זה? את גננת בגן ילדים, למה עשית את זה? אין לה תשובה. אין לה תשובה, היא פסיכופתית. אוהבת את זה, נהנית. היא גם לא נהנית מזה. זה פסיכופתית. פסיכופת זה בן אדם כן, אין לו אמפתיה. אין לו אמפתיה. אין לו איזושהי אמפתיה, אבל הוא גם לא יודע גם להסביר לך. אבא שאונס את הבת שלו, בת 3. אבא. שאל אותו למה פאקינג עשית את זה. מה, עומד לו על זה? אתה חושב שהוא מעונן על... לא, למה? נראה לי שכן. לא, זה פסיכופתים. אולי כן. אולי כל החוויה הזאת... אתה אומר משהו מנהל אותם שהם לא... זה לא משהו. זה פסיכופתים. ואני אומר לך, הפסיכופטים האלה מגיעים למקורות כוח, כמו להיות אבא לילדה, כמו להיות גנן בגן ילדים, וכמו להיות גנן בגן ילדים יותר גדול, כמו שנקרא מדינת ישראל. אז יש פה פסיכופטים, טפילים, עכשיו, שהם ניזונים מזה שאתה חסר מודעות, וכל אתה חסר מודעות, וכל פעם שיש אזעקה אתה תיכנס, בלי לדעת אם יש טיל או אין טיל, ואתה נכנס לממד, וואלה, זה מעולה. בטח, אני אקח את הזריקה, מה שתגידו לי, מה שתגיד. שמת לב, גם זה גם שמתי לב לזה, שם כמתבונן. צפצופים מניעים אותנו. מה הכוונה? ברור. איך מאלפים כלב? יש כזה, זה כלב. יש אפילו יותר, יש צפצפות כאלה, כן. בבני אדם זה עובד צפצופים. לדוגמה, שאתה מתקשר בטלפון, מה אתה שומע? טוט, טוט, ממתינה טוט, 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 טוט. בחדשות, טוט, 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 טוט. נכון, זה תמיד מגיד לך, הזעקה זה טוט, צפירה, צפצופים, הם כאילו, זה כמו בינארי כזה, זה כאילו מחוות אותך. ממש. הם יושבים שם פסיכולוגים, כמו שאמרת על ה... אבל זה ימימה כזה כבר, זה הרבה זמן. אז שאני ילד קטן יש הזקות וצפירות, כאילו יש צפירות, פחות הזקות. אבל, אז כאילו, אז משחקים איתך, הם מאלפים אותך, שכל פעם שצפצוף יהיה ככה, כל פעם שיש צפצוף יהיה ככה, כל פעם שיש הזקת קורונה בבית, אין יוצר 1,000 מטר. לגמרי. אמא שגרה ביפו, היא גרה ליד הים, היא אוהבת להיות בים. המרחק שלה לים הוא פחות מ1,000 מטר. זה מה שהיא רצתה. כשהייתי איתה, בזמן הקורונה, אז כאילו קורונה, והלכנו לים, ואז מגיעים פקחים, שוטרים. רוצים לתת לנו, נותנים לקנות, אמרנו, נצאו מפה. אבל לא, יש לנו מגבלה של 1,000 מטר. 1,000 מטר, זה גם בים. אמרנו, לא. ים זה אסור. למה? למה ים זה אסור? מה, הקורונה היא בים יותר? היא כאילו, זה משטח רבייה של... למה? היא בתוך ה1,000 מטר. עכשיו, יש לי שאלה, אם הם היו אומרים את זה למישהו שגר בקיסר, שהווילה שלו על הים, להגיד לו, הוא לא יכול ללכת לים, ולהגיד, חבר'ה, זה 20 מטר? למה? אתה מבין? ואנשים הסכימו לקחת זריקה, הסכימו לשים מסכה, הסכימו לסגור את עצמם בממד, הסכימו שיהיה פה ראש ממשלה שקרא להם במיסים, והסכימו לשרת תרבות כזאת או שר תרבות כזה, והסכימו למערכת ממשל שכזאת, והסכימו למדינה, ואני חוזר למדינה, למקודם מדינה, למנגנון כזה שבעצם גורם להם להיות לא טוב, והסכימו שום דבר. ועכשיו, זה לא כי הם בור. עכשיו, בור לא כשלילי. הם צי של בור. באמת, לא כשלילי, אני לא אומר על מישהו שהוא טיפש. בור זה לאו דווקא טיפש. בור זה לא מודע. אתה פשוט לא יודע, אתה לא מודע לזה, ולמה שתהיה מודע לזה? אתה לא מתעסק בזה. נפשך עכשיו לא מתעסקת בזה, היא מתעסקת עכשיו בתוך כל הבעלה הזאת, שאין לך זמן עכשיו רגע לקרוא ספר. אבל לי יש זמן לקרוא ספר. למה? כי בחרתי בחיים שלי בחירות אמיצות. אתה אשכרה לא מרגיש את המלחמה בהקשר, בחרת את זה? אתה חי באופן שמאפשר לך להיות... אני בבועה ברמות שאתה לא מאמין. בועה. אני מרגיש שזה כן בהכנסות, בהופעות, פחות זה. אני יכול להגיד לך גם שהיו לי הכי הרבה הופעות בזמן המלחמה, יותר מאשר כל הופעות שהיו לי בחיים. לא מפתיע. בזמן המלחמה. גם אני, הפודקאסט שלי התפוצץ במלחמה. הופעות סטנדאפ. עכשיו אתה אומר, איך זה הגיוני? כי ברוב שכל הסטנדאפיסטים הופיעו לחיילים וכאלה, אני קיבלתי מלא הופעות לבתי ספר. וואו. זה היה סוף שנה. מי שלא יודע, סוף שנה בחברות, זה צריך לנצל את כל תקציב התרבות. עכשיו,
הילדים לא יצאו לטיול שנתי, לא יצאו זה, לא זה. יש כסף. עכשיו, הכסף חייב להיגמר עכשיו, כי אחרת זה ידפוק להם את התקציב הבא, חייב להיגמר עכשיו. הם לא יודעים מה לעשות. הם היו קומיקאי. שאלו אותם איזה סטנדאפיסט אתם רוצים את כל הנוער. אמרו להם, אתה הוא מהקרח, מהבטת קרח. אשכרה. יש בדיחה מצחיקה ומפורסמת של יונתן ברק, שמספר על זה שהתחילו להביא אותו לבתי ספר וזה וזה. בהתחלה היה לו לא נעים, כי זה 15,000 שקל, שהולך אליו, והוא כזה, אני לא, תביאו איזה משהו יותר טוב מקומיקאים וזה, אבל באיזה שלב הוא הבין שזה בעצם סל תרבות. ואם זה לא הולך אליי, זה הולך לאורך חזקיה. שום דבר לא חינם, אחי. מה זאת אומרת? אתה לא מקבל דברים בחינם, אחי, אתה משלם מחיר. לפעמים אתה לא יודע מה המחיר שאתה משלם. אבל אתה לא יודע שאתה מוכן לשלם אותו, אתה תגלה אותו רק בדיעבד, אבל שום דבר לא חינם. גם קנית בתמו וגם קנית באלי אקספרס, וזה אומר לך, בוא'נה, זה כל כך זול. אתה משלם. אתה לא יודע מה המחיר שאתה משלם. יש פה אבל גם עניין פשוט של שוק, שאפשר לנצח אותו, אתה מבין? בעזרת זה שאתה שובר את השוק איכשהו. יש להם הכל יישב אצלם, אתה מבין? הם לא יכולים להביא לי קורסאות, כי אין להם מקום במחסנים שלהם, אבל יש להם מחסנים מפוצצים, יש עכשיו בישראל חדשים. אתה מבין אבל שכאילו, אם זה נמכר ב1,000 שקל, אם זה נמכר סתם ב1,000 שקל, ומוכרים לך את זה ב5 שקל, תאמו. אותו דבר, יש סיני, שמשלם מחיר על זה. עכשיו, נראה לי הוא משלם מחיר גם על 5 שקל, גם על 10 שקל. ילד סיני בן 7, שמרוויח $1 לשנה. אתה מתכוון מחיר מוסרי? כן, לא, אולי גם מוסרי, אבל גם יש עוד מחיר. לדוגמה, אתה לא יודע אם יש פה שבב שעכשיו יודע בדיוק אם הוא מקליט אותך. כמו אלסקה. אתה חושב? ברור. טוב, אימא'לה. מכוניות חשמליות, אגב, לא נמכרות לאלופים. בצה"ל יש איזה עניין כזה, כי הן מגיעות מסין, מכוניות מסין כאילו, לא מגיעות. זה די מטופש, כי יש לך כבר נמלים בסין, זאת אומרת, הם כבר פה... לא, אבל הם לא מגיעות נמלים בישראל של סין. לא, הסיבה היא זה שבתוך הרכב יש שבבים. אני מבין. שיודעים בדיוק כמה נסעת, באיזה מהירות נסעת, לאן נסעת בוואד, יודעים הכל. גם כל העניין עם המלחמה בין טיואן, מה שמפחיד שיפרוץ בין טיואן לסין, זה בגלל שכל הצ'יפים שלנו מיוצרים בטיואן. וואלה, זה לא ידעתי את זה. זה גם, אגב, עוד משהו... מה, אני צריך שקטעתי אותך? לא, שכאילו, שזכות הציבור לדעת מבחינת המודעות, זה שהמלחמה לא קורית רק בין ישראל ועזה. מלחמה גם לא קורית בין אוקראינה לרוסיה, ומלחמה לא קורית בין טיואן ליפן. יש עכשיו נרמול מאוד מאוד גדול של מלחמה. שמלחמה זה חלק בסיסי מהחיים, כמו שיש שמש, אוויר, כאילו כמו 4 אלמנטים, יש אלמנטים. זה יהיה כל כך רגיל, כמו שכאילו מקבלים הזקה. כמו שמקבלים כל דבר. זה יהיה לך, זה כבר. זה כמו שהיה בקורונה מסכה, וזה היה סבבה. לי זה מוזר. עד היום, שאני ראיתי אותו עכשיו הולך עם מסכה, זה היה לי מוזר. אבל זה שאתה אמרת שאנחנו בעצם חושבים שאנחנו פה מרכז, שכל המלחמה היא לא רק בישראל לחמאס, זה סתם הזיה שמוכרת עיתונים. אנחנו בפועל חלק פה ממשהו הרבה יותר... בדיוק. אבל משהו שאתה יודע, אתה דיברת קודם על היוואסקה, מאז שדיברנו עשיתי עוד סשנים של פטריות, שזה דבר שאני ממש ממש אוהב וממליץ לכולם. אבל החוויה האחרונה שהייתה לי הייתה ממש חזקה בהקשר הזה, של כאילו, יצאתי משם כזה, יואו, בונה, אשכרה, יהודים וזה, איזה קצנוניות, מה אנחנו חושבים שאנחנו? אנשים פה באים לפה לפודקאסט שלי, מדברים כאילו, זה מרכז היקום, כל הגלקסיות. אז לי יש בדיחה על זה, כאילו, שאני אומר כאילו, ישראל או זה, זה כמו בחורה עם אינסטגרם שיש לה 3 עוקבים, בטוחה שכולם עוקבים. בדיוק. מי עוקב אחריך? את מי אתה מעניין? אתה יודע שטיילתי במצרים? הייתי בקהיר ובאלכסנדריה. מה אתה אומר? כן, הייתי בפירמידות, וזה כי, הנה, זה הסקרנות והאומץ שלי. נססתי לפני המחאה החברתית, לפני המחאה שהייתה שמה. איזה? שלהם? ב-2010? ב-2009. מה אתה אומר? 2008. נסעתי, הייתי 1.5 שבועות. ואז מישהו שאל אותי, where are you from? אמרתי לו, I speak in my language, and you try to guess where I'm from. אמר לי, אוקיי. אבל אמרתי, אוקיי, אז אמרתי, אני אדבר מילים. טוב, לי קוראים רודי, ואני שחקן, לא אמרתי תל אביב שלא ישמע תל אביב, אני שחקן, ואני עובד להצחיק אנשים. אז אמרתי, I know, you are from Morocco. I don't know, again. אני גר בבית קטן, באבן גבירול, 2 חדרים, ומשלם ככה וככה כסף. I know, you are from לוביה, לוב, I don't know. אוקיי, אני נוסע, יש לי קטנוע, טוס, הדלק פה יקר במדינה שבה אני גם, I know, you are from טורקיה, no. הוא מנסה, והוא לא ידע. ואני אומר לי, where are you from? אמרתי לו, ישראל. אמר לי, ישראל. אמרתי לו, זהו, זה מה שיש לך להגיד לי?
ישראל? כאילו, אתה לא מופתע? אמר לי, לא. אמרתי לו, מה, אבל אמר לי, כמה תושבים יש אצלכם? זה היה ב-2009, אני חושב, היינו 8 מיליון, לא זוכר. אמרתי לו, 8 מיליון. הוא אומר, אתה יודע כמה יש פה אצלנו? לא יודע כמה. בקהיר, 32 מיליון, רק בעיר. 8 מיליון הם אריתראים, כאילו, סודנים, כאילו, כאלה שברחו. אומר, אתה מבין את הפער? אתם לא מעניינים אותנו, באמת. אבל אנחנו חיים באשליה, ומאכילים אותנו שאנחנו מרכז אימון, ואנחנו הולכים באמסטרדם, ואי אפשר לטייל פה, ואי אפשר לזה, והרמה עלתה מ-2 ל-3 ו-3 ו-4, וזה יורד וזה יורד, וכן, תלך, ואנשים, סתם, הלכתי בפורטוגל, ראיתי ישראלי, ואתה רואה אותו ישראלי, הולך לך פה עם כזה שרשרת של צלב, כזה שלא יזהו שהוא כאילו זה. בדיוק. אתה אומר, יואו, כאילו, בסדר, תוריד את המגן דוד, אבל זה כאילו, הכל כאילו הפך להיות כאכילו אותך, זה מתחיל מהשואה, זה חינוך. ברור. זה כאילו, האכילו אותך ואתה... תשמע, בפועל השואה קרתה, בוא נגיד את זה. כן, אבל מערכת, עכשיו יש לך שואה אחרת עכשיו, אבל זה מערכת הפעלה אחרת. כשאני אומר שואה אחרת, אני לא מדבר שואה אחרת, מה שקורה עם עזה וישראל. אני מבין. כאילו, אני מקרוא שואה אחרת לתודעה שלך ולמה שפאקינג קורה פה. ממש. אבל איך היה להיות בקהיר עם הפירמידות וזה? היה מדהים, זה מדהים. זה היה חוויה פסיכדלית? כן, אני חושב שאז לא עשיתי פסיכדליה. זה היה עוד לפני? זה היה לפני, אולי. פשוט, אתה יודע, אומרים על הפירמידות שזה... אתה רואה את זה, אתה לא... בסופו של דבר לא עשו את זה. כן. אין מצב. הם אומרים לך, נכון, אתם מספרים שבני אדם בנו את הפירמידות, היהודים בנו את הפירמידות? לא, אצלם שם בספרים כלום. ברור. זה מצחיק שזה כאילו, זה קצת כמו צפון קוריאה, גם אתה לא יודע גם על צפון קוריאה, מאיפה אתה יודע מה קורה בצפון קוריאה? האמת שזה... כי סיפרו לך. אנשים שברחו סיפרו, כן. שברחו, וגם אתה לא יודע אם הם באמת ברחו. אם זה לא משחק. בדיוק, אבל אנחנו צריכים לשים את המסננת הזאת. של להטיל ספק. וזו ההסכמה נראה לי החמישית של מיגל. של מיגל, כן. כן, זה להטיל ספק, נכון? אני לא זוכר. 4 הסכמות. 4 הסכמות. לא, אבל יש לו עוד ספר שנקרא ההסכמה החמישית. ההסכמה הראשונה, תדבר איתו על המילה, אני זוכר, אל תדבר אכיל, על לא לקבוע הנחות, לעשות כמיטב יכולתך, שכחתי... אני בטח לא זוכר, קראתי את זה פעם. אז ההסכמה החמישית, שזה ספר שנקראת רק ההסכמה החמישית, להטיל ספק. להטיל ספק על הטיל שנורא אליך ומאיפה מגיע, להטיל ספק... בחשיבות שלך כיהודי כן, להטיל ספק בכספים שאתה חושב שמגיעים לשם, ולהטיל ספק בטכנולוגיה שמגיעה, להטיל ספק בהכל. עכשיו, זה קשה לחיות ככה. עכשיו, אני מבין אנשים שאומרים, טוב, אני מעדיף לחיות בחוסר מודעות, אבל לחיות בכיף, מאשר לחיות עם מודעות ולחיות בכאב לב. מודעות זה כואב, כן. אני מבין את זה, ולמזלי, יש לי את הקומדיה. שאני מאפשר לעצמי להסתכל על כל הבאגים במערכת, לצחוק, ליהנות, להרגיש שמחה ולהרוויח כסף. ולמצוא את כל הפרמטרים האלה כדי להפוך את ההתנהלות קצת יותר נוחה בתוך כל השיט הזה שמסביב. ואני גם לא יודע אם זה שיט, כי בסופו של דבר אני באמת חושב, וזה גם כן למדתי את זה באיוואסקה, אבל זה באמת, זה אמונה פנימית שהכל מתחיל באהבה ונגמר באהבה. הכל. וכל מה שקורה באמצע זה לונה פארק. אז אם עד לפני רגע היינו במבוך מראות, שאתה רואה את עצמך, סלפי, אינסטגרם, תייג אותי, סלפי, במבוך המראות הזה של לונה פארק, אז עכשיו אנחנו ברכבת שדים. ועוד רגע נהיה ברכבת הרים. ועוד רגע גם הלונה פארק ייסגר. מה זאת אומרת, אבל בהקשר של אהבה? שהכל מתחיל באהבה ונגמר באהבה. זה קשה גם לתפוס את זה, כאילו להסביר את זה ולקבל. לא, זה גם משהו שהוא נשמע הכי קלישאה בעולם. כן, אבל זה כאילו... זה... ומה זה אומר שגילית את זה באמת באיוואסקה? גיליתי זה עוד יותר עמוק. חוויתי עכשיו חוויה, אני לא אכנס לזה כי אני גם משמור, אבל חוויתי בופו. למה לא? מה זה? בופו זה קרפדה. זה שמלקקים אותה? לא מלקקים, זה האמונה תפלה. זה כאילו האגדה האורבנית. מעשנים. זה... מוציאים ממנה איזה חומר? כאילו קצת מנוקבוביות מוציאים את ה... זה לא ארץ, זה מניות כזאת, ששמים את זה על צלחת, מייבשים את זה, שמים את זה בתוך זה, ואז מעשנים. אתה מעשן את זה מאוד שמן, 1 על 1, זה לא קורפט סביבתי, זה 1 על 1. זה נקרא DMT לטריפטמין, זה מה שיש באיוואסקה, זה נקרא 5-DMT-MEO. מה אתה אומר? זה כרגע החומר הכי חזק בעולם שקיים. זה כמו DMT, זה טריפ של 10 דקות? DMT, לא, זה אולי 20 דקות, רבע שעה, וזה לא כמו, זה הדבר... לא, איוואסקה זה... זה לילה שלם, פה זה היה ללחוץ יד האלוהים, להתחבק עם בודה ולחזור. זה היה נצח, זה היה אין סוף, ובחזרה זה היה אהבה, זה הייתה שלוות עולמים, זה היה, אני לא יכול להגיד לך במילים,
זה היה להוט, אבל לא ברמה דתית, אין פה, שאין בה דיכוטומיה, אין טוב או רע, שלילי או חיוב, אין כלום, נצח. הרגשת שאתה מחוץ לזמן. המילה זמן לא רלוונטית, שכדי להגיד את המילה מחוץ. והמילה מחוץ לא רלוונטית. אתה יכול בבקשה לספר לי את החוויה? מה הפעולה עצמה? בוא, איך שאתה רוצה, כאילו, אני אשמח לשמוע את הסיפור וכולל החוויה. את הסיפור, כן, שמור על פרטיות עם כמה שאתה רוצה. פשוט הגעתי למקום מסוים בפורטוגל, מישהו שכבר חוויתי איתו את זה, זה לא פעם ראשונה שאני עובד, זה כבר פעם שמינית. שמינית? כן. אתה ממליץ דרך אגב? לי. ברור, בוודאי. זה הקלה, זה פתאום... אין לך... תראה, אין לי מילים, אני גם צריך לחפש מילה כדי לתאר משהו כל כך... סתם באמת הייתי מנסה להעביר לילד אורגזמה, מה היה לי מסך מילים, ואורגזמה זה משהו פיזי, פה זה משהו רוחני, המילה רוחניות לא רלוונטית פה, המילה מילה לא רלוונטית פה. כאילו זה כל כך, אבל זה כאילו כמו מפה באת ולשם אתה הולך. וזה לא משנה אם אתה קורבן או מלך, אנס או נאנס, רוצח או נרצח. אתה מגיע מאותו אור וחוזר לאותו אור. שזה מבאס, כי אז אתה אומר, אז מה התכלית שלנו פה בעצם? על זה נדבר, אולי עוד מעט נרחיב, אבל החוויה היא שאתה לוקח פייפ, הוא שורף לך את זה, אתה מאשן את זה, אתה מהדה את זה, אתה מאשן את ההידוי של זה. זה לא שהוא... אתה נושם רק את העדים, ואתה נשכב אחורה, וקם אחרי... לי זה תמיד מרגיש שחכמתי אחרי דקה. אבל זה כנראה בטח אחרי זה 10 דקות, רבע שעה. מרגיש דקה או מרגיש 20 שנה? אני לא יודע, זה מרגיש נצח, ואין סוף, ומתיקות, וכיף, ועונג, החזה שלך נפתח, הנשימה נפתחת. זה הכל בו ובו הכל, ואין רע ואין טוב, ויש טוב ויש רע, ואין דיכוטומיה, אין, או שיש, אני לא יודע, אין צדדים. אתה יודע שאני גיליתי שה-Dead Sea Scrolls, המגילות ים המלח, שזה המגילות הראשונות שהתגלו של התורה, של התורה הכי ראשונית שמצאו שכתבו, זה מגילות שמצאו אותם בים המלח בשנות ה-40, ועבדה עליהם בין היתר גם רחל אליאור שהייתה פה, והיא אחת החוקרות של זה. גיליתי שהאנשים שכתבו את זה, תיארו את מה שהם עושים, כבעצם קאט לטובת פטריות. זאת אומרת, הניסיון שלהם בכתיבת התורה, זה ניסיון לשמר ידע, שהם גילו בתוך פטריות, הם חשבו איך להעביר את זה חכם, אז יצא להם תורה. כן. אתה מבין? מדהים. יצא להם, כאילו, ואז ישו ודברים כאלה, זה אותו דבר, זה ניסיונות להעביר את זה בצורה שאיך זה יישמר 2000 שנה. כן, זה גם כן, אני אוהב אגדות. אז זה אגדה, בסופו של דבר. אני לא יודע אם קיים ישו, אני לא יודע אם קיים משה, אבל זה, אתה יוצא מארץ ישראל, אתה יוצא מנפשך, בתוכך יש פרעה, שאתה רוצה להימלט, שתוקע אותך, שקולה אותך. אבל אני מתכוון שכשאני עשיתי פטריות והבנתי תוך כדי אם אני רוצה להעביר את מה שאני מנסה, זאת אומרת, מה שמשה רבנו ניסה להעביר, כשאין לך יכולת לכתוב ספר או לעשות זה, אני מבין שזה המינימום שצריך להוציא מכל החוויה הזאת, זה כמה דיברות. כן. זה משהו שאתה מגלה במקומות האלה. כן. ואז אתה מנסה להשאיר משהו לדורות הבאים, אז מדי פעם מישהו מביא משהו חזק. אני גם חושב שזה גם הדברים האלה מישויות, אני יודע שזה מוזר מה שאני אומר עכשיו, אבל לך לא, אבל אולי לאנשים. אבל אז אני אומר כאילו, אם רוצות להתגלות, הם יתגלו, והם ימצאו דרכם. איוואסקה זה שני צמחים שונים באמזונס, יש מיליוני זנים, דיברנו על זה, זה עם זה, 72 שעות, איך הם הגיעו לזה? איך הם הגיעו לבנם שצריך ללכת לקרפדה, לשלוק ממנה את הזה, לייבש אותה, להדות אותה ולהשאר, איך? זה הגיע אליו, דרך חלום, מה החלום? כן, כמו חלום של סטיב ג'ובס, איך הגיע לו הדבר הזה לעשות ככה? הגיע לו, תובנה, פסק, אני צריך לקום, זה היה לי את זה באיזה חוויית LSD פעם אחת, שהסתכלתי על נמלה, התמקדתי בנמלה, הסלחתי עליה, וזו היה חוויה אדירה. ואמרתי, וואו, הנמלה הזאת, היא לא יודעת שהיא נמלה, והיא מסע כבד לאן, למלכה, היא לא יודעת, אבל יש משהו שמנווה אותה, יש מלכת אם שבאיזו אנרגיה, היא יודעת ללכת לפה ולקרב ולקרוא לכל חברות שלה, ולביא את הממתק הזה לפה כדי להאכיל את המלכה, את התודעה הזאת, לא יודע. אנחנו נמדים בסופו של דבר. באמת, אתה סוחב איזשהו משקל, הוא כנראה לא קש או לא איזה סוכריה, אבל אתה סוחב משקל תודעתי, גם פיזיים, אתה לוקח תיק גב, ואתה עושה פעולות שאתה לא יודע, נכון? אתה כל עם תשוקות, אתה כל עם אהבה, מאהבים, גחמות, לא יודע, whatever זה יהיה. וישויות, אתה התכוונת ממש בפועל. ישויות. כשאני רואה איוואסקה, מבחינתי איוואסקה זה ישות. איך קראו לזה קודם כל? הקרפדה? בופו? בופו. שם יש גם?
אם זה ישות? יש שם ישות. אני לא יודע אם אני מרגיש את הישות, אני מרגיש משהו מעבר לישות, המילה ישות היא כאילו קטנה. גם להגיד אלוהים, מעניין איך הדתיים מדברים אותו, גם להגיד אלוהים, זה לא הוא. דבר ראשון אומרים אלוקים. אלוקים, אבל גם המילה, זה לא רלוונטי בכלל. כן. לא, זה כן, הוא אבינו שבשמיים. אבינו, זה אב, אבל הם אומרים זקן, קשיש, נכון? וזה לא. זה לא. זה לא איזה מישהו, זה אפשר להגיד, אני יכול להגיד, זה הוויה. זה יאהבה וההוויה, זה הכל כאילו, אתה מסכול אותי. זה קשה להסבר את זה. עכשיו, שוב, אני חווה את זה, וזה נגמר באותו רגע. כשאני חווה את זה, מה שאני מדבר איתך זה כלום. באותו רגע, יש לי שנייה ראשונה שאני נוחת, וואו, אני זוכר את זה, ברור שאני זוכר את זה. לא חולפות 10 שניות, זה נגמר, בדיוק כמו חלום. מה אתה אומר? ואז אני מדבר, זה כאילו, אני כמעט מדקלם את מה שאני אומר. אני מדקלם, אבל זה... אתה לא באמת זוכר את החוויה. אני זוכר את האסנס, אבל זה גם, אני לא יודע אם המילה זיכרון היא רלוונטית. אוקיי. כן, כן, אני לא יודע. אבל תשמע, אני בפטריות, אני זוכר הכל, זוכר את החזיונות, את כולן. לא, אני גם זוכר בזה, יש איזשהו אסנס, גם אני זוכר אסנס, אני לא... הדרך הכי טובה שאני ואני... אתה זוכר טעם טעים שאכלת? מעולה. איך אתה יכול לזכור את זה? זה טעם, זה טעים, זה התחוש... זה כל כך הרבה רבדים בתוך... נכון, אז בוא'נה, זה היה טעים, אבל סקס טוב, מדהים. אי אפשר, המילים מצמצמות. בגלל זה באלוקים, אלוהים, אהבה, יהובה, עובר, והיה, whatever זה יהיה, כן? זה מאיתנו, ורק... והוא מוביל אותנו. הוא, אני אומר הוא, שוב, כאילו זה הוא או היא. זה הדרך היחידה לתקשר. כן, נכון, בדיוק, זה הכל עניין של תקשר. לא יודע, בגלל זה שהכל מתחיל באהבה ונגמר באהבה, אני חושב שהכל מתחיל באהבה. ושאין רוע בעולמנו. אנחנו רק רואים את זה מנקודת מבט שקשה. תגיד את זה לחמאסניקים. ותגיד את זה גם לישראלים באותה מידה. כן? ברור. אותה מידה של רוע? ניכנס לזה? אני לא יודע אם צריך, אבל אמירה, כן. לא. אבל יש אהבה. הם איבל, אתה יודע, מה שהם עשו שם, רצח, אונס וזה איבל. כן. אבל אתה יודע, הם עשו את זה בצורה פיזית, אתה יכול לעשות את זה בצורה תודעתית. משחקי הדיונון מראה לך דברים גם בצורה תודעתית, שזה לא דווקא כזה. להעלות לך, להגיד שהחמוץ, מה זה היה? אני לא זוכר, זה סופר, זה היה, שאמרו להחזיק קופסאות שימורים בבית, ובאותו שנייה אחר כך הוא העלה את כל המחירים של השימורים, אני חושב זה איבל, רוע, לא פחות גדול מלהיכנס לבית ולראות באנשים. וזה מגיע מחברת קמעונאות, שמעלה באותו רגע של המלחמה, שאמרו, תחזיקו שימורים. הוא אמר גם, לשים שימורים בתוך בית, ועלה הקפיצה של השימורים של הקניות, ואת המחירים שלהם הם העלו את זה באותו רגע. וואו. אז בני זונות, זה רוע, זה רוע. עכשיו, הפרשנות של הרוע הזו היא יותר פיזית ועם דם, ופה זה רוע אחרת. כלכלי. שגם דופק אנשים. ברור. את החיים. ברור. כן. נגענו גם באלעל, שאתה יודע, יש להם... לא, ברגע האמת. ברגע האמת. אתה מגיע עכשיו לשדה התעופה בן-גוריון, אתה רואה מלא טיסות, כולם מבוטלות, אבל זה הרוב זה אלעל וסוחרים שם. אחי, זה הכל, יש שם כאילו, מדהים יפה מאוד, כאילו, לשחק איזשהו משחק שהוא, הם תמיד מנסים, בסדר, שלהם גם, הכל טוב, אחי. באמת, הכל טוב. זה, נגיע מהבא ונחזור מהבא, וגם אני כקורבן וגם זה ניפגש. אני מאמין, ועכשיו, אני הייתי נורא מדוכא מזה. כשאני חזרתי מהתובנה הזאת, הייתי נורא מדוכא, אז אמרתי לעצמי, אז למה אני רוצה להיות טוב? אם בסופו של דבר אני אמות, ואני אגיע לאהבה, לאותו אור אינסופי, אז למה להיות טוב? והיה לי קשה, סחבתי את זה, כמעט הכנסתי לי דיכאון, כי פתאום שאלתי מה על תכלית. ונזכרתי שוב בוויקטור פרנקל, באדם מחפש משמעות של מה התכלית של הסבל. ואז אמרתי לעצמי, וואלה, אם כאילו, אני עושה סטנדאפ, כאילו, היום הזה עובר. אם בסופו של דבר אני רוצה שהיום הזה יהיה טוב יותר. למה? כי יש איזשהו מנגנון פנימי להשתפר ולעשות יותר טוב לעולם, ולהביא אור לעולם, כדי להיות הפעיל של האור הזה. זה הסיבה שאני אעשה את האור. גם אם אני אהיה רע, אני אחזור לאותו אור. אבל יש איזשהו משהו שדוחף אותי, ויהימה. אני לא גונב מזקנה, כי יש איסור בחוק שאסור לגנוב מזקנות. אני לא גונב מזקנה, כי אני לא גונב מזקנה. אוקיי? כי בפנים יודעים. כן, כי יש לי ערך, שהוא זה מה שמוביל אותי. כן. בכל אופן, הדבר שרציתי לשאול אותך ובאמת להבין יותר... פעם אחת עם כבשה, וזה לא היה כזה כיף. הכנסת את זה חזק, יפה מאוד. אבל בנוגע לישראל והמקום של אנשים, ובאמת מה שדיברנו בשתי מילים לפני שהדלקנו בפעם השנייה, למה
לא יותר אנשים נכנסים לקטע הזה של פרשנות קומית על המציאות, בקטע של, אתה יודע, תוכניות כאלה ופודקאסטים וזה, כי זה כל כך מתפוצץ בעולם, זה כל כך חסר, אני כל כך שמח שאתה עכשיו עושה את זה איתי, ואני לא מבין למה לא עוד אנשים עושים את זה. לעשות, הדבר אני לא עושה לך פרשנות קומית. סוג של, לא, אבל... כן, לא, אנחנו מדברים פה, זה נראה לי פודקאסט מאוד קודר יחסית, מאוד עמוק, כזה, לא, באמת, כאילו, זה שיחה פנימית כזה, אני חושב שקומיקאים כל הזמן בקומדיה, לא, אני דווקא... ברור. אני אומר, למה? כי הם לא רוצים. אם מישהו היה רוצה, זה היה קורה. זה לא עניין, זה עניין של שוק? זה יכול להיות שוק, אני לא יודע. גם הפודקאסטים הגיעו די באיחור. בישראל, כן. נכון, היה ג'ו רוגן מלא שנים, מלא שנים. היום בשנה 13 שלו. אוקיי, אצלנו זה הגיע לפני שנה. כן. בוא. נכון, לפני 5 שנים התחילו כזה גמגומים כאילו וזה. סבבה, זה תמיד מגיע, אנחנו תמיד מגיעים באיחור לדברים. אתה אומר זה עוד וכנראה אולי אנחנו מזהים מגמות, כמו שאנחנו מזהים מגמות של סין או כלכליות או של דיקטטוריות או מגמות שליטה בעולם, ואנחנו יכולים לזהות אותם במקומות אחרים ולראות איך הן מזדחלות אלינו. אנחנו מזהים גם מגמות של MeToo, איך הן מזדחלות אלינו, ואנחנו מזהים מגמות של פוליטיקלי קורקט, איך הן מזדחלות אל תוכנו, ואנחנו יכולים גם לזהות מגמות אומנותיות, איך הן זוכלים אלינו. כן. ועם האינטרנט יותר קל, כי אתה גם רואה את זה, אז אתה מעתיק קופי-פייסט כזה, כמעט נפשך קוראת לך ומהדהדת את אותו דבר. אבל אתה אומר כאילו קומיקאים שיושבים וצוחקים על המציאות. א', צוחקים, אבל גם עצם זה, לקומיקאים, אני אגיד לך באמת מאיפה אני מגיע, כי יש, לי חסר בידע שלי, משהו שלקומיקאים יש, שאני מאוד רואה את זה מהצד. מה? זאת אומרת, אני יודע ליצור עניין בשיחה כזאת, אני יודע לעניין, אבל משהו שבן ברור אצלך, אני יודע, ואתה יושב איתו שם, ואתם עושים את זה, וזה מגיע ל500,000 צפיות, זה כי יש לכם את התדר של החדרי סטנדאפ פקטורי, כאילו. איך זה נקרא? קומידי קלאב וכל זה. אתה מבין, יש לך כאילו בעצם, אתם מכירים את התדר של שיחה, של איך, מה גורם לחדר לצחוק. אני לא יודע, כן, אתה מבין מה אני אומר? כן, אבל... אני לא יודע את זה, פיזית, אין לי את הידע. אתה כן יודע את זה, כשאתה יושב עם חברים שלנו, משנים ג'וינטים וכולכם בישיבה, בוא נקרא לזה ככה. זה אותו דבר? אני חושב שכן. דווקא מאחורי הקלעים של סטנדאפ זה לא כזה, אנשים גם לחוצים. הם כל אחד עובד על... היום זה אחרת מאוד לגמרי, כל אחד עובד על הקטעים שלו, זה היום נורא עם כל העידן הזה של האינסטגרם ולעלות, כל אחד מגיע עם מצלמה, במה מתחצובה, זה כבר הפך להיות כבר... פעם אחת האומנים היה כזה לוס כזה, מאוד לוס כזה. אני נורא אוהב חדרי האומנים, זה נורא כיף, או פעם סגי פרידמן קרא לזה, לשבת על הברזלים שם מחוץ לקאמל קומדי קלאב שזה היה ביפו. יושבים על הברזלים כולם אחרי הופעות ומדברים וצחוקים, בלי להרשים אף אחד, בלי שום כלום. ואתה אומר, כן, תראה, כשזה יגיע, זה יגיע. ושמע, אם בליגת הסדק, זה חוץ מגב שהוא לא קומיקאי, אני לא חושב שהוא איש מצחיק, זה אני, מור חן ועידן מור, גדי וילצ'רסקי, a.k.a. אז כאילו, אנחנו קומיקאים שמרגישים את התחושה הזאת. לפעמים קומיקאים, בגלל שהם one man show, הם משתלטים על השיחה לפעמים. אני בשיחה הזאת טוב, אתה מראיין אותי, אבל כאילו, אני מדבר הרבה. אני גם לפעמים קוטע אותך, כאילו. אז לפעמים יש איזו נטייה כזאת לדבר, ולא לתת לבן אדם השני לדבר, ולא לדבר לשני. אז אם אתה שם עכשיו 5 סטנדאפיסטים, אני מבין. או קומיקאים, לא תמיד זה כמו שפעם מכבי חיפה הביאה את כל השחקנים הכי מוכשרים בארץ, וזה בסוף הקבוצה התרסקה, זה לא תמיד עובד. כמו עכשיו בריאל מדריד. כן? כן. בעודנו מדברים, זה לא מצליח להם הדבר הזה. אבל לאו דווקא להביא ליגה, זה לא מה שאני מתכוון, אני מדבר. להביא קומיקאים. אתה לצרכן, אם אתה פותח פודקאסט. אני רוצה לפתוח פודקאסט, אבל זה יהיה 1 על 1, ואני רוצה להביא אנשים שהם לא קומיקאים, אבל. אבל אם אתה תגיע למקום שאתה עושה את מה שאתה הבאת פה, שזה התבוננות על, אבל זה לא קומדיה, זה לא מצחיק, זה לא קומיקאים. א', אני משוכנע שאנשים יצחקו במהלך, ואני מקווה, וזה פשוט החוסר רצינות שאתה לוקח בה את עצמך, במובן הכי חיובי של המילה, אני מתכוון, מאפשר לך להסתכל על דברים, לתת להם פרשנות. נכון, אז זה יש קטע. אני נורא אוהב סטנדאפיסטים, אני באמת אוהב סטנדאפיסטים, אני באמת אוהב גם איך שמדברים, איך שמתנסחים. שוב, יש סטנדאפיסטים כאלה וכאלה, אבל סטנדאפיסטים שאני באמת, יש את טוקינג פאני, מכיר שזה ריקי ג'רווייס, קריס רוק, סיינפלד ולואי סי-קיי. זה נחמד, נכון? עכשיו, הם לא מדברים על העולם, זה לא סאטירה, זה לא ארץ נהדר, זה לא צחוק מהעבודה, וזה 5 אנשים שמדברים, יש שם חוכמה, יש תבונה. כי אין מה לעשות, שאתה עומד מול קהל ומול איזשהו לחץ, והם בטופ של תחומם. כיף להאזין להם. אני גם רואה איך אני השתפרתי מהחיים רק מלעשות סטנדאפ. אני עושה 27 שנה סטנדאפ.
אז כאילו זה מלא זמן, אני בטוח שאם הייתי מדבר לפני 10 שנים, בטח הייתי מה זה מאפן, ובטח גם הפודקאסט הראשון שהקלטתי איתך יצאתי מאפן, אני לא יודע. אני תמיד כאילו... אתה נתתי כדוגמה, כי הראשון שלי היה זוועה, כן. אני תמיד רואה את זה, אבל אני אוהב נורא לשבת עם קומיקאים, אני אוהב גם לשבת עם קומיקאים שמדברים כאילו, כי אני חושב סטנדאפיסטים הם פילוסופים מודרניים. בדיוק, זה מה שאני אומר. הם פילוסופים מודרניים, שוב, אם הם הולכים למקום הזה, הם יכולים גם להיות מספרי בדיחות וליצנים. שוב, יש בתוכך את כל הפלט הצבעים הזאת, או את כל הארסנל הצבעים הזה, שאתה גם פילוסוף, גם מעביר מסר, גם מצחיק, גם קומיקאי, גם מסאז'יסט, גם זה, כל כך הרבה דברים. תלוי איפה אתה שם את תעלומת האור, ושם אתה שם את הווליום גבוה. כן. אבל סטנדאפיסטים הם מראה לאנושות, הם רואים בהתבוננותם, הם נותנים לנו גם ערך או הסתכלות או זווית חשיבה. אני אוהב לשבת. לא תמיד יש זמן, כל אחד בהופעות שלו וזה, אבל כשיוצא וזה, זה מה זה כיף. זה ממש כיף. וזה מה שאתה רוצה לעשות עם פודקאסט? לא, יש לי פודקאסט שאני חושב לעשות, לדבר עם אנשים שמעניינים אותי, פשוט לא הרבה מעניינים, אבל לדבר עם כל מיני אנשים כאילו מגניבים, שהם באמת, שמעתי מהם סיפורים שחלק טיילתי איתם בחו"ל. כאלה. אבל סתם דוגמה, אני אוהב לטייל עם דניאל חן. הוא סטנדאפיסט. עשיתם ניקוי רעלים ביחד, שמעתי על זה. כן, עשינו גם ניקוי רעלים, אבל תמיד אני אוהב לטייל איתו. הייתי איתו כבר ב6 מדינות בעולם. מה אתה אומר? אנחנו אוהבים לטייל בעולם ביחד. אז נורא כיף לי. דניאל הוא מאוד מאוד חכם, הוא מבריק. ממש. וכיף לדבר איתו. ולא תראו אותנו נקראים משחוק, וזה יש מדי פעם שאנחנו צוחקים וזה. אבל הרוב השיחות הן כאילו נסיעות של, אתה יודע, כיפיות. כי אני נורא אוהב קומיקאי, ואם מסתכל פה קומיקאי שאני בחיבור החברי, פחות רגע הזה, אז זה כיף. זה ממש, אני נורא אוהב את Talking Funny. תוכנית, פתאום, Out of the Blue זה קרה, נכון? אבל מה, זה עשו 2 פרקים, כמה? פרק אחד. אז פודקאסט, תחשוב ג'ו רוגן, כל יום, כל 3 שעות, דופק לך שיחות עם אנשים שהם... אבל זה לא קומדיה. אבל יש את זה. זה פודקאסט שנחשב קומדיה, אבל זה... הוא נחשב קומדיה? הוא נחשב. אז יש לך לשחרר את הדוב. אז יש את לשחרר את הדוב, אבל הם רק צוחקים. יש לך בן ברוך. והוא גם רק צוחק. מה זה רק צוחק? מה הכוונה? הוא לא מביא אנשים... אתה מדבר קומיקאי שמביא דברים אמיתיים? ומדבר על המציאות, על המנתח לי את המציאות. אז נראה לי אני אהיה הראשון. לזה אתה מתכוון? זה מה שאני אומר. אז ברור, לי יש את זה. מי שיעשה את זה. לי יש את הנטייה הזאת. אתה רואה אותי, אתה מדבר, אני הקשבתי גם לפודקאסט הראשון שעשינו. ראיתי, אמרתי, וואו, אני כאילו לא מצחיק. אבל אני גם לא בא להצחיק. אין לי את ההתכוונות של להצחיק. עצם הזווית ראייה של אבל הזווית הראייה שלי היא כאילו נראה לי מעניינת. לאו דווקא של אדם שמצחיק. לגמרי, זה מה שאני אומר. יש שם איזשהו עניין, ובזה מעניין, כי קומיקאי אין מה לעשות, שהוא עסוק רוב הזמן רק להתבונן. הוא מפתח איזושהי חדות, תסכים, לא תסכים, אבל ראוי רגע להקשיב לה. זה מה שאני אומר. ואם אתה תעשה את זה, מי שיעשה את זה, יכבוש את הפלטפורמה, לדעתי. כן, אותי גם לא מעניין לכבוש, אותי מעניין לעשות. זה לא מעניין, כי... לא? אני רוצה להיות הפודקאסט הכי מצליח ביפר. איך קוראים לו? ברגע אבל שתפסיק לרצות את זה, אתה תהיה הפודקאסט הכי מצליח. אני כבר, אבל די... ביוטיוב אני די, אתה יודע, משהו לא קומי. בן ברוך הוא ממש מזה, ויש את... וואי, ברח לי השם שלו. איך קוראים לו? שמשווים. יצחקי, פרק של יצחקי. שם טוב, הם שוברים שיאים של צפיות, וזה ברור, אבל... כן, זה קומדיה. אני מוציא את זה מהמגרש. כל משהו לא קומי, אני במקום הראשון. אבל אני רוצה להיות משהו ברמה, שאתה יודע, אם אני לא אפסיק ככה 10-15 שנה, יהיה פה משהו אסטרונומי, כאילו. לא, ברור. אז אני אומר, פשוט באותו אופן, התחרות היחידה שאני רואה שיכולה להיות לי, הסיבה שאני ככה זה גם כי אני כל כך אוהב קומדיה, ואנשים אחרים בתחום הזה, נורא רציניים מדי, ולוקחים את עצמם ברצינות, אתה מבין? אז ההמלצה שלי אליך, דרך אגב. כן, פעם חשבתי לעשות פודקאסט, רודי מדבר עם אנשים מעניינים. חייב. כן, אבל יש איזה כמה אנשים מעניינים שדיברתי, שפגשתי אותם בחו"ל, בעולם. לא חסר, מה חסר? אתה אשכרה? לא חסר. לא, יש אנשים שאני רוצה. כן. זה רצון שלי, כאילו. זה כמו שבאתגר של הקרח, היו כאלה שהבאתי אותם, לא כי אני רציתי, כאילו שהוא אמר לי, שמע, תביא, וזה, או ש... והיה כיף, אבל ראיתי שהסרטון לא התפוצץ בטירוף. מהסיבה היא שכאילו... זה לא שהקהל מריח, האומנות מריחה שלו. כן. כשהלב שלך בפנים, מרגישים, זה יוצא החוצה. כן, גם אם אני לא מרגיש, גם אם אני לא שם לב לזה, כנראה. או שלא, לא יודע. הפסקת עם זה עם הקרח? הפסקתי. אתה לא... לא, אני אחזור, אני כאילו, לא לצלם, אולי לצלם, יש איזה ספיישל שאני אעשה 10 פרקים כאלה, ספיישל. הייתי אמור עכשיו לצלם עם דניאל. כן? כן, בשלג. וואי. בחול, באיטליה. אבל כרגע יש פה איזו תקלה טכנית שקרתה, אז נעשה לשם עוד חודשיים.
ספיישל מיוחד שקורה בשלג, בהר שלג מושלג מטורף. לבן, אתה הולך לצלם הכל לבן. אתה מביא, אבל... הביאו לי כבר, הטיסו לי שם את כל מה שצריך. אמרת לי, נכון. הטיסו שם את כל מה שצריך. וואי, מטורף. וזה גם הקדמנו את הפודקאסט, כאילו הייתם אומרים זה. נכון, היית אמור לטוס. כן, אז לא, כרגע לא. האמבטיה, אני צריך לנקוד אותה ולסדר שם כמה תקלות שיש שם. זה לא תמיד כיף להיכנס לאמבטת קרח, אבל זה חשוב. זה חשוב רק בשביל לא הקור. החוסן המנטלי. בדיוק. כי כתבתי את זה לעיתון בראשית, שכאילו, כל מיני תובנות שהיו לי מאמבטת קרח, זה שכאילו, אין לך חשק. אין לך חשק להיכנס לאמבטת קרח, במיוחד בחורף. כן. אבל האין חשק הזה מוליד יש חשק. כי אותו אין חשק של להיכנס לאמבטת קרח, זה אותו אין חשק בשביל לכתוב את הסדרה שלך לכאן 11. ואותו אין חשק להסתכל במסמך וורד הזה שכבר שבועיים מחכה שתיכנס אליו. והאין חשק הזה, זה שאתה לא מתמודד מולו, אם אתה דרך הקרח, האין חשק הפך להיות יש חשק. ואז זה כמו מגדל כזה, קלפים כזה, ברגע, היה לי יש חשק להכל. אז פתאום פתחתי, מזה שעשיתי קרח, עשיתי גם הרבה פעולות במהלך היום שאמרתי, וואו. אתה מכיר את אנדרו אוברמן? איך? אנדרו אוברמן, זה פודקאסט, בחור עם פודקאסט שאחד המצליחים בעולם. ורוברמן? לא, אנדרו אוברמן. אנדרו אוברמן, נראה לי עם משקפי שמש כאלה? לא, יש לו, הוא כזה, בנזיר כזה שמדען המוח, שהוא עושה פודקאסטים של 3 שעות, יושב ומקריא לך נתונים וזה, והוא הכי מצליח בעולם. וואו. וזה היסטרי. מקריא נתונים? כן, הוא מדען. לא עם מישהו? לא, לבד. יושב מול המצלמה, מבלבל לך את המוח 3 שעות. וואו. מטורף. הוא מקריא את זה ברמת, מקריא גוגל, או שהוא מקריא מתוך... לא, הוא עצמו מחקרים שלו, אבל הוא לוקח את זה how to, כאילו, ל-everyday behavior, כאילו, לקחת את המדע ולעשות ממנו את ההתנהגות שלו בפועל. מדהים. מטורף, הוא מצליח בטירוף. אז הוא מקריא לך נתונים ואיך לשימוש היומיומי? וזה מטורף, וזה ממש מומלץ, ואני ממש משנה חיים, אבל... באנגלית. באנגלית, כן, חפירה של החיים, אבל סתם נתון ממש מעניין שהוא מלמד, שיש חלק במוח שאין סיכוי שאני אזכור את השם שלו, שהוא בעצם החלק שאחראי על שיגור נוירונים של דברים שאתה לא רוצה לעשות. זאת אומרת, זה כמו שריר, כמו שאתה מאמן את היד שלך באימון, אתה פשוט עושה וזה נהיה חזק יותר, אז יש חלק במוח שככל שאתה עושה יותר דברים שאתה לא רוצה, ככה הוא נהיה יותר חזק בלעשות דברים שאתה לא רוצה. וזה ככה, זה קרה לי מקרח. זה שאתה בדיוק אמרת. עכשיו, עשיתי 200 טבילות, עשיתי גם יותר, פשוט לא צילמתי אותם וזה. אבל וואו, אחי, כאילו, אתה יודע, אחרי שעשיתי אמבטת קרח, אז עשיתי באותו יום עוד דבר שלא נוח לי לעשות. בדיוק. ואז התקשרתי אני זוכר, זה היה לאח הגדול, לאורך של האח הגדול, אמרתי לו רעיון לאיזשהו פינה, משהו כזה, להביא אמבטת קרח לאח הגדול כזה. זאת תחרות כזאת, כן, בין כולם, הם הגיעו לסך דקות ושאני אנחה את זה. לא קרה בפועל, אבל עשיתי פעולה שהיא הייתה לי אמיצה, שכבר ישבה שם, ואז שלחתי הצעה לסדרה לכאן 11, ואז שלחתי עוד הצעה לסדרה למפיק אחר. די. כאילו עשיתי... כמה אתה עושה את זה? יש לך דברים כאלה בראש כל הזמן? יש לך מלא רעיונות, את פשוט מלא חכות, ופשוט החכה כבר, עוד שנייה כבר הדג יעוף לך. כן. אם הוא יעוף לך, מישהו אחר ידוג אותו. אתה עושה דברים כאלה? מה הכוונה? יצא לך להכניס איזה פינה למשהו כזה, כמו כאן 11, כאילו לכתוב משהו? שלחתי להם, בטח כן, יש איזה כמה פרויקטים. אבל לא תמיד זה קורה, זה נתבטל אחת, כאילו. אתה יודע, העולם פה הוא נורא זה, אבל כן, אתה יוצר, יש לי רעיון, הייתי בבית חולים 11 חודשים. כן, מתאונה, אופנה. וכרגע השיקום זה המקום שהוא בתפוסה של 184%. כן. שיקום, הייתי שם 11 חודשים בשיקום. אני רוצה לעשות סדרה על שיקום. דווקא עכשיו זה מתאים. עכשיו, עם הסדרה הזאת מגיש את הסדרה הזאת כבר 5 שנים. מה אתה אומר? סדרה אבל שאתה כוכב כזה? לא בדיוק, עכשיו שינינו את זה קצת, כל פעם אנחנו משנים את זה, אבל כן, נקודת מגובה של קומיקאי שעבר תאונת אופנוע. חזק בטירוף. קשה, והוא לא יכול לעמוד יותר. בן אדם שהוא אמור להיות סטנדאפיסט לא יכול לעמוד. והוא נמצא בשיקום. ואיתו נמצא עכשיו, זה יהיה חייל, ומישהו מהנובה, אחד שנמצא לא יודע. והם כולם, ואתה רואה את השיקום, עכשיו זה לא רק השיקום, זה הפיזיותרפיסטית, והייתה איתי פיזיותרפיסטית שטיפלה בי, אבל לא ידעתי את זה, שאחרי כמה זמן גיליתי שכל פעם היא הולכת הצידה, ויש לה בן, שגם בבריכה מת, והוא שם מושפז ילד מורדם, שם במונשמים ילד. כאילו, את כל החוויה של שיקום. חוויה נורא יפה, שרוב הישראל לא חובה אותה, אבל מעבר לשיקום פיזי, גם שיקום נפשי ושיקום לאומי. אז יש לי את הרעיון הזה, ועכשיו הוא נראה לי יותר
נכון מלהיכנס. זה כזה כמו קופה ראשית כזה. לא, זה עבר כל כך הרבה אבולוציות, זה עבר הפקה, וזה היה בכאן 11, זה השתנה, זה עבר כל כך הרבה... ועכשיו אני צריך גם לשבת על זה, עכשיו בסוף שבוע רגע, לעצב את המסמך האחרון, כדי בהגשה הנוספת. אני עובד עם עוד תסריטאי ועוד במאי, אז כבר יש צוות. החיבור אבל עם קופה ראשית זה עוזר, עם נדב וכאלה? הנדב נורא עמוס, אני נורא רוצה, אבל הוא אמר... היית רוצה, אבל כן? דבר שיקרה, נדב גם עשה לי את החיבור ביני לבין התסריטאי. לא, הוא הראשון שקראתי לו, ונתתי לו לשלוח, והוא אמר לי, אני רוצה את זה, אם שזה יקרה, אבל הוא פשוט נורא עמוס, מלא. אבל זה לא משנה, זה דברים שיקרו לי שהם צריכים לקרות. מה הצליח כזה שהיה ממש ממש טוב, שאולי שווה לזה, זה היה שאולי ואירנה בבית חולים, אתה זוכר את זה? כן, כן. חבל על הזמן. יש משהו פשוט בבית חולים, שהקודרות הזאת של הסופיות... כן, אם אתה מביא גם את הקומדיה וזה, אבל אני רוצה להביא משהו אחר. אתה רוצה לא קומדיה בכלל? לא, ממש לא קומדיה, אחי. אני רוצה להביא לך את המחור... ברור שיש קומדיה. אני הייתי שם בבית חולים, אנשים נפצעו יופי יופי. אתה יודע, ושם צחקתי יותר משלא צחקתי בסטנדאפ בחיי. כי בדיחות של אלוהים, אחי, של אלוקים. הבדיחות של... הבדיחות הכי מצחיק. מצחיק, אחי. סטנדאפיסט שלא יכול לעמוד, אחי. מה זה כל זה? זה כאילו פסיכי, יש שם רגעים מצחיקים בטירוף. אני לא יכול להגיד לך אותם, כי המשפטים שאיתם אני מכור את הסדרה, כן? אתה לא יכול? אני יכול להגיד לך, הנה סיפור, לדוגמה, אני זוכר שהיינו 5 על הגג של השיקום, זה היה כמו פינת עישון כזאת, אבל זה גם היה הגג של השיקום, והיינו שם 5 חבר'ה או 6 חבר'ה על כיסא גלגלים, כל אחד על כיסא גלגלים, ומישהו שלף ג'וינט רפואי אפילו, ג'וינט, לעשן, ויש ג'וינט, והמצית נפלה על הרצפה. אף אחד לא יכול. עכשיו אתה לא יכול להרים את המצית, אחי. אתה לא מצליח להגיע למצית, על הרצפה, אין לך. אחי, זה אחי, זה הדבר הכי קורה בעולם, כל אחד מנסה בזה, ואז אתה רואה אחד לוקח מגב, והשני לוקח עוד מגב, והם ביחד, אחד מול השני מנסים להרים את המצית, והשני וזה נופל, אחי, וזה ונקראנו מצחוק שם על הגג, בכינו, המצית, אחי, ואתה בדודה לעשן, אתה בדודה, כואב לך גוף מהתאונה, ואתה מצית פה, אתה רואה את המצית פה, אתה לא יכול להגיע אליה, זה פה, אתה לא יכול. וואי, ענק. אז כאילו סיטואציה שהיא קומית, נכון? אבל בלילה, כולנו בוכים. כל אחד בוכה על מר גורלו. וזה רגעים כאלה, עכשיו, אנשים עכשיו חווים שיקום, כל המדינה הזאת חובה שיקום. תמה 38 כזה, לכל המציאות שלנו, למחשבות שלנו, לחיים שלנו. טוב, שמע, הלוואי וזה יעבוד. כן, זה וזה וזה. אנחנו מדברים על זה שאנחנו עושים את אותם נוירונים של האין חשק. והקרח באמת נתן לי את האין חשק לעשות גם דברים אחרים, אפילו גם להתקשר למוסך. לתקן את התקלה באוטו שכבר יושבת לך על זה. כמה תקלות שאתה אומר, יאללה, בא לי לעשות את זה, להתקדם עם זה כבר. לגמרי. אבל כן, לאט לאט. טוב. איך היה לך, דניאל? היה לי מדהים. באמת, הלוואי ותגיע שוב. אני מת על השיחות האלה. גם אני... זה בעיניי... כיף לדבר איתך. זה פינה, זה משהו, זה חבל על הזמן. יש לך פה משהו גם אתה בעיניי. זה כיף. אני ממש אשמח. בפודקאסט הבא יהיה פה איזה משהו קטן לגמרי, תאורה קטנה. אני אעשה פה דברים, לכל גם מי שמגיב, שתדעו, יהיה פה דברים חבל על הזמן. כן, יהיו פה דברים, אנחנו משתדרגים. לאט לאט, זה חלק מהעולם, אנחנו תמיד משתדרגים ולאט לאט. וברור שהאולפן הקודם היה ממש יפה. לאט לאט מהר. לאט לאט מהר, בדיוק. טוב, תודה רבה רודי. יאללה, תודה רבה דניאל.